קצין חתם צריך להבין שהוא שונה מכל חילות היבשה האחרים. בכך, וזה מתומצת במשפט קצר, העין שרואה את המטרה והאצבע שלוחצת על ההדק לא שייכות לאותו בן אדם. אנחנו בתקופת התארגנות לאחר מבצע קדש, קליטת תותחים מתנאים בגדוד 404, 105 מילימטר מתנאיה על שלדת ה-MX, תותח יוצא מן הכלל טוב, ועברנו אימון קליטה, אני חוזר מקורס ומפיים, אנחנו מטמיעים והסמגד הולך לקורס ומפיים, ואנחנו מטמיעים את הלימודים שלמדנו בהקשר לקצב הפעולה, התאמות יחד עם השריון בתאי השטח השונים. קצב הפעולה גם של הצד המסתייע מבחינתנו, שצריך ליצור קצב תגובה הולם, ואנחנו מרגישים שאנחנו צועדים בכיוון הנכון. ואז המגד שלי יוצא לקורס לצרפת, והסמגד יוצא לקורס במפיים. זו עדיין אותו ברוך, ברוך. ברוכין יוצא לצרפת, ואני קצין הסיורים של הגדוד, ממלא מקום של משהו, או של בגד, או של סמגד, או של שניהם, או של אף אחד. על כל פנים, הגדוד בעיקרו נמצא בתעסוקה של שמירה במתקני חיל אוויר, ומודיעים לי שחתימה 7 יוצאת לתרגיל שלדי, וגדוד 404 יהיה הגדוד שיסייע לה בתרגיל. עכשיו, גדוד 404 כרגע הוא בלי מגד, הוא בלי סמגד, אני קצין סיורים, אני מרכיב שתי סוללות שבכל אחת שני תותחים, כי לא היו לי מספיק צוותים בגדוד, אבל היו קצינים מספיק, ואנחנו משתתפים בתרגיל של חטיבה 7. אז אני, שאלת הבהרה, חטיבה 7 באותו זמן אין לה גדוד אורגני שאיתו היא מתאמנת כל הזמן? לא. פעם היה לחטיבה 7 גדוד מרגמות 120-331. הגדוד הזה נעלם. אין. יש גדוד מיועד לפעול עם חטיבה 7. גדוד 404 היה מיועד לפעול עם חטיבה 7. דרך אגב, בששת הימים הוא פעל עם חטיבה 7. על כל פנים, אני מתייצב לקבוצת פקודות, יצחק יכין, הוא מפקד הסיוע, ואני משחק את הסמגד של גדוד 404, ואני מפעיל לאורך כל התרגיל את שתי הסוללות האלה כגדוד מוקטן, עם כל האלמנטים של הגדוד, ממרכז ניהול אש ועד קבוצת סיור, והלוגיסטיקה שתומכת בגדוד. מי מחט שבע? אולק, אם זה עובר לך משהו. על כל פנים, נחשון, ואחר כך היה מנהל כרמל מזרחי. הוא היה איש בעל שיעור קומה, לא רק בגובה, גם כמנהיג, גם דרך אגב ג'ינג'י, ואיש טוב, באמת איש טוב. ואני עובד כסמגד בגדוד, והתרגיל הולך ושוטף, והכל יוצא מן הכלל. אנחנו מקבלים סיכום טוב על התרגיל הזה. ומפקד האגד, אגד 215 באותו זמן, היה יאנק אשל. ויאנק היה מאוד מרוצה מהצורה שבה אני השתלבתי, השתתפתי וכולי. הוא התחיל לשפוך עליי יותר מדי שמן זית. ואני נקרא לקצין תותחנים ראשי, לפגישה. שהיה אז? היה דן חירם. ודן חירם אומר לי, תשמע,
יש לנו שני מקומות בפורט סיל. אחד בקורס המתקדם, שאליו הוא שלח סגן אלוף ממפקדת החיל, ואחד לקורס פקדי סוללות. זה נקרא פייבוקס, זה Field Artillery Officers Course Something, לא חשוב. ואנחנו החלטנו לשלוח אותך. אמרתי לו, תמיד, קודם כל זו הפתעה. לא, ולפני זה הוא אומר, ואני רוצה לבחון אותך אם יש לך אנגלית מספיק טובה בשביל... טוב, שוחח איתי באנגלית, עניתי לו מה שעניתי לו, והיא הייתה די טובה כנראה. אבל אני אומר לו, אני צריך לשאול את אשתי, אשתי בחודש השלישי להיריון, אני, מה קורה פה? אני לא הולך לנסוע לארצות הברית עם אישה בהיריון, אני קודם כל צריך ליישר את ההדורים בראש שלי. אני בא הביתה, זה לדע במטבח, ואני אומר לו, תשמעי, את לא תאמיני למה שהציעו לי היום. אז היא אמרה, הציעו לך לנסוע לאמריקה, אני אומר, מאיפה את יודעת? היא אומרת, ככה אני מרגישה. טוב, והחלטנו על המקום כן, היא אמרה לי, על המקום כן. הייתה בעיה של האמריקאים לא אוהבים שבאים ללדת אצלם לצורך אזרחות. אז היא אמרה, את כל הבדיקות שלי שאני אצטרך וכו' וכו', אני אחביא אצלי, ואנחנו ניסע בלי להגיד מילה. עכשיו, אם לא יהיה לנו כסף, כי לידה אז בבית חולים, את צריכה לעלות $500. $500 בשנים האלה היה הרבה מאוד כסף. אז היא אומרת לי תמיד, אם לא יהיה לנו כסף, אז אני אחזור לפני הלידה לארץ ונהיה בריאים. אבל אני רוצה לנסוע איתך. ואנחנו מחליטים לנסוע לארצות הברית, ואנחנו מתייצבים בפורט סיל באוקלהומה, ולפני זה נסעתי לוושינגטון, הנספח הצבאי היה ארל יריב, והוא מתדרך אותי קצת לגבי מודל ההתנהגות בבסיס צבאי וכל הדברים האלה. ואני מגיע לפורט סיל. חתיכת חור, לא? תמיד. אוקלהומה היא מדינה יפה רק במיוזיקל. בסך הכל זה מדינה עם הרבה נפט, הרבה שטחים פתוחים, מעט מים יחסית, שהפכה להיות מדינה בשלב מאוד מאוד מאוחר לפני זה, היא הייתה טריטוריה, והיא הייתה טריטוריה שהייתה מיועדת כרזרוויישן לאינדיאנים. יש שם הרבה אינדיאנים, רובם שיקורים, כי ככה הלבנים חינכו אותם. בכל פנים, הבסיס הוא בסיס ענק. כשאנחנו אומרים מחנה צבאי, אז אנחנו... פורט סיל היה מחנה של 60,000 איש. זה עיר. עם בתי קולנוע, ועם גראז'ים, ועם חנויות, ועם מה שאתה רק רוצה יש בעיר הזאת. וחוץ מזה, יש בו בית ספר לתותחנות, ויש בו מפקדת קצין תותחנים ראשי באופן מעשי, ויש בו יחידות צבאיות שמאפשרות לך לממש את התרגולים שאתה צריך לבצע עם יחידות אש, עם יחידות טנקים ועם פלוגת תעופה דיוויזיונית. זאת אומרת, היה גם שדה תעופה בבסיס, היו בו מטוסים מדקוטה ולמטה. לא היו בו מטוסי סילון, אבל היו בו פייפרים והיו בו דומינויים והיו בו דקוטות. שצריכות לשרת בדרך כלל דיוויזיה. אבל שהם פלוגת תעופה דיוויזיונית כזאת הייתה בבסיס. עכשיו זה בסיס ענק. ועיר שלמה, שהיא השלישית בגודלה באוקלהומה, נשמחה על הבסיס הזה, והרבה אזרחים השלימו את ה-60,000 איש של הבסיס. טוב, אנחנו מגיעים לשם, אני מגיע, זלדה נשארת עם המשפחה, שאני אסוף קצת כסף, כי אני נסעתי כרווק, זה היה רק 11 חודש, ו-12 חודש כבר משלמים גם בשביל האישה. אבל 11 חודש לא משלמים בשביל האישה, זה היה סדר צבאי מובהק, וזלדה נסטסה על חשבוני, אבל משכורת שם קיבלתי של רווק, ופה בארץ המשיכו לתת לי משכורת בבנק.
מזכורת ישראלית. ואנחנו היינו דחוקים מאוד בכסף, דחוקים מאוד. אם אני אגיד לך שחייתי, אמנם זה היה 57, וחייתי על 206 דולר לחודש, שמזה 90 דולר זה השכר דירה שאני משלם, ושישה דולר זה הטלפון שאני משלם. מה שנשאר לי זה 110 דולר לחודש, שאני צריך לשלם על זה בנזין ואוכל ומעיל בחורף וכל מיני דברים קטנים כאלה. ודרך אגב, ולא היה מצב של תשלחו לי דולרים, כי אני יצאתי עם 10 דולר על הדרכון. וזה לא עם 10 דולר על הדרכון. היו חבר'ה שחזרו עם פריג'ידרים, דרך אגב, אבל עם 10 דולר האלה, אני לא. אני מגיע לבסיס בכדי להתארגן, ולגמרי בעוד שלושה חודשים זלדה תבוא וכו'. הבסיס מאוד מאורגן מבחינת חניכים זרים. יש לו קבוצת משרד קישור לחניכים זרים, שם שם גברת מאוד נחמדה, והיא מטפלת בי. אני חניך זר, היא מטפלת בי. והיא דואגת... גם במדינות ערב ישנים שם? כן, בטח. נפגש איתם? ודאי. לא יצא מזה טוב מהפגישה, אבל... ואז אני מקבל ספונסר אזרחי, זאת אומרת, מאמץ אזרחי, תושב העיר, יהודי ברור, והצבא, הבסיס, ממנה לי ספונסר צבאי, קולגה מהקורס, היינו 90 וכמה איש בקורס, קולגה מהקורס, היינו 11 או 13 חניכים זרים, וכל היתר אמריקאים. אז יש לי כבר שני ספונסרים, ואמרתי לה, תשמעי, יש לי בעיה עם אשתי, אשתי בהיריון, אני רוצה לדעת מתי אני מחזיר, מה זאת אומרת? אתה אורח של צבא ארצות הברית, אשתך תלד בצבא ארצות הברית, יש פה בית חולים בבסיס, ואשתך תלד, אבל אוכל היא תצטרך לשלם בבית חולים. יש סדר בצבא האמריקאי. אתה אורח, אז מטפלים בך וכו' וכו' וכו', אבל את האוכל שאתה אוכל בבית חולים אתה תשלם. דובר על דולרים בודדים ליום, אבל זה רק מראה את הגישה. ואז ההחלטה היא שזלדה נשארת, והיא מגיעה אליי ואני שוכר דירה, ועוזרים לי הספונסרים למיניהם. אני מצליח להתאקלם בבסיס, יש לנו כבר חברים, אנחנו גרים בבניין, בעיר, אז יש לנו גם שכנים. ובסך הכל האווירה היא טובה. אני בכל זאת חייב לשאול שאלה טכנית, נתי, ברשותך. אמרת, האנגלית שלי הייתה בסדר, אני מרגיש שפה אתה מצטנע, כי האנגלית שלנו, של ישראל, באותה תקופה, זה היה you know. מאיפה האנגלית? האנגלית שלי נובעת מזה שבבית הספר התיכון הגיע אלינו מורה לאנגלית, יהודי מגרמניה, שהיה קומוניסט בגרמניה והיה צריך לברוח מגרמניה הנאצית, והוא ברח לאנגליה. הוא למד עורכות דין בלונדון, והגיע לארץ, והפך להיות מורה לאנגלית. הוא היה יקה, והוא בא לכיתה של היינו, אני חושב, 28-30 חבר'ה בכיתה. היה לו תלמיד אחד, הוא דיבר איתי. הוא הסתכל על הכיתה, אבל הוא דיבר איתי כל הזמן. מעבר לזה, הוא אחר הצהריים, ברוב המקרים המורים גרו אצלנו בבית הספר, בנו להם מגורים. הוא היה מזמין אותי אליו הביתה. המורה מדבר איתי באופן ישיר, מביא אותי אליו הביתה אחר הצהריים ללמוד שירה אנגלית. עכשיו, תבין, ההבדל בין שירה לפרוזה זה אוצר המילים והיכולת לתמרן את המילים להבעת הרעיון שברובו הוא אמוציונלי. ברובו. חלקו תיאורי, תיאורי נוף,
זה אוצר מילים, דרך אגב, שפה זה אוצר מילים. ככל שיש לך אוצר מילים יותר גדול, אתה מכיר את השפה יותר טוב, ואתה גם יכול לדבר יותר ולקרוא יותר. אז אני אשאל עכשיו את השאלה, זה לא איזשהו קטר חנוניות ללכת ללמוד פואטיקה? זה סבל בלתי רגיל, במקום ללכת לשחק עם החברים שלי, כן, או ללכת הביתה וללכת לישון אחר הצהריים, אני יושב אצל המורה בבית, ואני לא אעליב אותו, בחיים לא. דרך אגב, שמרתי איתו קשר טוב מאוד, כמעט עד למותו. ידעתי אנגלית, באמת ידעתי אנגלית. אלא מה? כשבאתי לארצות הברית, הביטחון שאני יודע אנגלית לא היה איתי. והתיאור הפלסטי הכי טוב, וזה בכלל, זה סוטה מהשיחה, כשאני נוחת בוושינגטון, כשאני מגיע מניו יורק לוושינגטון ברכבת, ואני צריך ללכת לתדריך אצל אהרון יריב, שהוא היה אז הנספח הצבאי בוושינגטון, ואני עם שתי מזוודות שכל אחת מהן 20 קילו. אז לדאבוני, הקרון שממנו ירדתי היה האחרון על הרציף. יש סבל שעובד עם עגלה, תן לו את שתי המזוודות, תביא אותי לטקסי. אבל פחדתי שאני אדבר אנגלית עילגת, והסבל, אתה שומע, לא יבין את מה שאני אומר. הסבל לא ידע 10% מאוצר המילים שלי היה באנגלית ומהיכולת להתבטא באנגלית, אבל ככה אני חשתי. זה מהר מאוד עבר, זה מהר מאוד עבר. זה עד כדי כך עבר, שכשחזרתי מאוקלהומה חזרה לניו יורק, דיברתי באקצנט דומי. כי כשאתה שנה שלמה יושב ושומע כל הזמן את האקצנט הדרומי, שלמעשה זה שירה, זה לא דיבור, אז אתה קולט את זה, זה לא יעזור לך. באתי לניו יורק, צחקו ממני. אני מתאקלם בבסיס, וצריך להתארגן, ולמדתי הרבה מאוד בבסיס הזה. אם אני צריך להגיד מה הם שני הדברים החשובים ביותר שלמדתי בבסיס הזה, זה א', את מקומה של הארטילריה בשדה הקרב. מה שאצל האמריקאים היה דבר מובן מאליו, אצלנו זה עוד אפילו לא התחיל, זה החרט בתודעה של הפיקוד הבכיר. הם ידעו שזה צריך, זה חשוב, זה... דרך אגב, כשאתה בוחן את הקרבות של מלחמת העולם השנייה, אתה רואה שחלק מהקרבות שהוכרעו על ידי הרוסים, הוכרעו עוד לפני שהייתה הסתערות על ידי אש ארטילרית, למיניה, רקטית וקנית ו-you name it. בתודעה של הצבא האמריקאי, לארטילריה כמלכת הקרב, היה משקל סגולי גבוה מאוד, ואת זה קלטתי מתוך הלימודים, קודם כל מתוך הספרות, כי היינו צריכים לקרוא הרבה ולהתכונן ל... ודבר שני, מתוך, הייתה בבסיס מחלקה שנקראת Tactics and Combined Arms, שזה טקטיקה וחילות משולבים, שדיברה על צוות הקרב היבשתי. ואנחנו היינו, צבא האמריקאי באותה תקופה עבר למה שנקרא הדיוויזיה הפנטומית, הכל היה מחומש. כן? היו... לצורך העניין, היו 5 גדודי ארטילריה, היו 5 סוללות מקדימות, הכל היה 5. זה לא שרד הרבה זמן, אבל זה היה ניסיוני. ושם הבנתי מה משקל האש כחלק מתפיסת הקרב,
איך תמרון ואש משתלבים ואיזה משקל סגולי יש לאש. יש שאלה כלכלית שיכול להיות שאתם מגיעים למסך אש מתגלגל או לארטילריה מרוכזת מקסימלית, העלויות גבוהות מדי שדיים אותם כזים? תמיד. אני לא נכנס לעדיפויות תקציביות, כי הפונקציה היא מה העדיפות התקציבית שאתה מחלק. כמה אתה נותן לחיל אוויר וכמה אתה נותן ליבשה, וביבשה כמה אתה נותן לשריון וכמה אתה נותן לארטילריה וכמה אתה נותן לחיר וכמה אתה נותן להנדסה. אז זה הכל בעיה של קביעת סדר עדיפויות. ואני דעתי על סדר העדיפויות הצהלי כרגע לא רוצה להביע. אני כבר לא חלק מהמערכת, אני כבר הרבה זמן לא שותף לדיונים. יש סתם תופעות שמדאיגות אותי, זה אני יכול להגיד לך במלוא האחריות. אני אומר משהו עכשיו, שאם כבר מדברים האם נוכל להרשות לעצמנו או לא, אז אני יכול לומר לך שמדינת ישראל לא יכולה להרשות לעצמה להתגונן בפני טילים על ידי טילים. מפני שאין לנו את העוצמה הכלכלית בכדי לירות טילים שמתחילים מרקטה של 100,000 דולר, שלפעמים מתמודדת עם קסאם מסריח שעולה 10 דולר, ועד לטילים שעולים 4 מיליון דולר אחד. ואנחנו לא יכולים, דרך אגב, מדינות עשירות מאיתנו לא יכולות להישען על טילים נגד טילים. אני אומר את זה אפרופו מערכות לייזר שאינן ברשותנו כרגע, וגם מה שמפתחים הוא נקרא בכינויים שלא הולמים אותו. אז אתה שואל אותי אם המדינה יכולה להחזיק מעמד או לא? אני לא יודע, אני חושב שלא. אבל מבחינת הארגון של הצבא הקונבנציונלי, כן, זה רק עניין של קדימויות. תוריד מחיל האוויר, תיתן ליבשה, או לא תוריד מחיל האוויר ותיתן לו את המקסימום ותפגע ביבשה. אני מנטרל את נושא חיל הים, דרך אגב, שם אותו בצד, מפני שאנחנו עכשיו מנגנים את סימפוניית הצוללות, אז אני לא רוצה לדבר על חיל הים בכלל, במונחים של הקצאת משאבים, כולל משאבים עתידיים. לכן, הקנה מידה לא הפריע לי, להפך, היה מה ללמוד. ואת המודעות הזו רכשתי בפורט סיל. הדבר השני שרכשתי בפורט סיל, זה מתודה של הדרכה. מתודה של הדרכה. איך אתה מעורר תשומת לב של חניך? איך אתה קונה אותו ברגע שאתה נכנס לחדר הרצאות? והיינו יושבים 90 איש וכמה איש בחדר הרצאות ענק, בלי אף חלון, הכל בצבע ירוק בהיר וסגור לגמרי, אתה לא שומע שום רעש חיצוני. ונכנס, דרך אגב, שיטת הלימוד שם היא אוניברסיטאית באופייה, דהיינו, יש מדריך למקצוע, אתה לא בא ואתה עושה שמה, קבוצת מדריכים לוקחת אותך ומעבירה אותך מאלף עטף. לא, אתה בא ללמוד נושא, ולכל נושא ישנו המדריך המתאים מהדיפרטמנט המתאימה לאותו נושא. ואני אתן לך דוגמה. מגיע אלינו מדריך. והוא אומר ככה, I am Major Tollefson from the Department of Tactics and Combined Arms, and I'm very proud to be an instructor in the department. And it was very hard to get into the department. And I was interviewed by the head of the department, Colonel whatever, and he says to me, Tollefson, what do you have to say about yourself?
And I started to talk about myself, and I said I was a second lieutenant during the Korean War, and then I participated in the Korean War and became a company commander, and I was injured in Korea. That's all, Tollefson. And I come to think, what else do I have to tell him? And I tell him whatever I told him, how I like to be an instructor, and I was trained to be an instructor. And he says, that's all, Tollefson? And I said, yes, sir. And I walk out, and I said to myself, probably too high, Tollefson, you must have been a son of a bitch. I said, well, come back, Tollefson. Why didn't you say so at the very beginning? That's what I need, a son of a bitch as an instructor. וזהו, נהיינו חברים. נהיינו חברים. זה ככה מתחיל מדריך שמגיע לקבוצה שרואה אותו פעם ראשונה, 90 איש יושבים בעולם, ומספר סיפור. מגיע לנו מאותה דיפרטמנט, מדריך שצריך להסביר לנו את מקומו של השריון בשדה הקרב. ואיך אנחנו כארטילריה משתלבים עם יחידות טנקים, או יחידות שריון, כי יכולות להיות גם יחידות חי"ר ממונה. והוא עולה לבמה, לבוש במדים של הקבלריה. פרשים. פרשים. עם חרב, כלומר, עם הכובע, עם המגפיים הארוכים, עולה לבמה, הוא לא מדבר. הוא שולף את החרב וצועק "Fire power!" ונפתח משולש שכתוב "Fire power". צועק "Mobility!" ונפתח משולש "Mobility". אם אתם מכירים את הסמלים של הדיוויזיות המשוריינות, זה שלושה משולשים, אדום, צהוב וכחול נדמה לי, שזה מוביליטי, פייר פאוור, ושוק אקשן או משהו כזה, הלם. הוא צועק, שוק אקשן, עם החרב. ונפתח עוד משולש והסמל של השריון מול העיניים שלך, והוא אומר, זה שריון. ומתחיל שיעור. עכשיו, זה נכנס לך, אתה שומע, אני זוכר את זה עד היום, אני יכול להגיד לך מה אורך האף שלו היה, בסדר? זאת אומרת, מתודת הדרכה מהסוג הזה למדתי שם. לא בהכרח ביצענו פה, זה, דרך אגב, זה גם צריך לטעום את התרבות של העם הזה. אבל לגופו של עניין היה מה ללמוד. היה מה ללמוד, אז בשני הדברים האלה למדנו המון. זה איך להנגיש חומר לאנשים ומשקלה הסגולי של הארטילריה. זה מה שהלקחים שלי מפורציל. היו הרבה גירויים, גירויים כי הם עבדו גם בתהליך של פיתוח של מערכות תומכות, כמו למשל מערכת מטאורולוגית או דברים מן הסוג הזה. ואז גמרתי את פורציל ואני ביקשתי סיור, ונסעתי לסיור לאחת הדיוויזיות המשוריינות בפורט הוד בטקסס. וזו הייתה דיוויזיה שריון, ומפקד הדיוויזיה לקח אותי ליומיים להיות איתו. מייג'ור ג'נרל. הוא היה, כן, אלוף. היה מפקד הדיוויזיה, קושי, מוצלח מאוד, מאוד מוצלח. כבר אז היו שחורים. היו, בטח. היו ועוד איך היו. ודרך אגב, זה לא עזר לגזענות בתוך אוקלהומה, שלא יהיה לך אי הבנה. אנחנו ישבנו באלה בסיסים פדרליים. זאת אומרת, הוא אלוף בבסיס פדרלי, ששם אין אפליה גזעית, מוצהרת, כן? אולי יש, מתחת לשטח, אבל
אני חייתי בעיר. אני יכול להגיד לך שבקור שכן היו שני קצינים אתיופים, שלא ידעו כל כך טוב אנגלית. יצאו העירה ויצאו לעיר, לעיר, לבר. נכנסו לבר של לברים. והבר מנומר להם החוצה, והם לא מבינים אנגלית. בקיצור, לא לקח הרבה זמן, הוא הגיע השריף. הוא לא שאל אותם מה שמם, הוא קודם כל הרביצו להם מכות רצח, הוציאו אותם מה זה. ששאלו אותם מה שמם, מסתבר שהם קצינים, מפורציל, אורחים של צבא ארצות הברית. הנספח הצבאי של אתיופיה הגיע למחרת בבוקר, לקח אותם, נגמר הסיפור. אבל בידי שתבין מה המשקל של הגזענות במשחק. אני גומר את פורציל ואני חוזר לארץ. אבל הסיור עם הגנרל... הסיור עם הגנרל רק נתן לי להבין מה הוא משייך לארטילריה. מה הוא מצפה מהארטילריה של הדיוויזיה ומהארטילריה שתתגבר את הדיוויזיה. זה לא מספיק שמה שיש לדיוויזיה. היא מקבלת תגבור מהקורפוס בכדי לבצע את המשימות שלה. נולדה לי בת, ובכדי להראות מה זה מדינת ישראל ורסוס ארצות הברית, אני הייתי צריך לגשת לשלטונות מס הכנסה בארצות הברית ולהצהיר שלא הרווחתי כסף באמריקה ממשכורת אמריקאית או מעבודה אמריקאית, אלא ממשלת ישראל מימנה את שירותי בפורציל. וזה בסדר. נתתי הצהרה והם קיבלו את זה. הבחורצ'יק עובר על הפספורט של אשתי ורואה שיש שם תוספת של ילדה שהיא בת 3 חודשים. הוא אומר לי, מה זה? אני אומר לו, זאת הבת שלי. הוא אומר, זה אני מבין, הוא אומר, שהיא הבת שלך. אני רק שואל, למה אין לה פספורט? היא אזרחית אמריקאית. זה שהיא מופיעה בפספורט של האימא שלה, של הישראלית, שתהיה מריה. אבל אם תהיה ביקורת דרכונים, לא בהכרח תהיה. אבל אם תהיה ביקורת דרכונים, וישאלו איפה הדרכון שלה, היא תישאר פה, ואתם תיסעו לישראל. אז אני אומר לו, ואיך אני מוציא דרכון? ואני עומד בלינקולן סנטר בניו יורק. הוא אומר לי, אם תשלם אקסטרה דולר, אנחנו נשלח את זה בספיישל דליברי לוושינגטון, אתה מחר בצהריים תקבל דרכון. רצתי להביא תמונות של התינוקת מצולמת עם שתי האוזניים. חתמתי על התמונות signed by father. שלחנו את זה, שילמתי כמה שזה עלה ועוד דולר אחד, ולמחרת בצהריים היה לי את הדרכון שלה. ונסענו לארץ. זה רק אמריקה של פעם, דרך אגב. צריך להבין, זה אחרי מלחמת העולם השנייה, זה אחרי מלחמת קוריאה. זה השירות הכי טוב ללקוחות שאפשר לתת. הנחמדות והעדינות, גם אצל אלה שלא סמלו את פרצופך, הייתה יוצאת מן הכלל. באמת יוצאת מן הכלל. הייתה שם אז תרבות אחרת. לאוכלוסייה מסוימת, לא לכולם. היום זה איננו. היום זה אמריקה אחרת. אז אני לא נכנס כרגע לניתוחים סוציו-חברתיים בכדי להסביר למה זה ככה. רק שנזכור שאמריקה גדלה על גיבורים כמו בילי דה קיד ובוני אנד קלייד וכל מיני חבר'ה כאלה, אתה מבין, שכולם היו פושעים ממדרגה ראשונה, שודדי בנקים, גונבי בקר ורוצחי אנשים. אז אלה היו הגיבורים של האומה. טוב, אני בא להדרכה בבעה 9. ואני מדריך בקורס מתקדם לקציני חתם, ואני מדריך בקורס קשה, ואני מדריך בקורס קצינים. אני נהנה מההדרכה. לא עובר הרבה זמן, ומעבירים אותי למפקדת גייסות שריון כקצין אגם של אגד ארטילרי 215, שהוא האגד של אוגדה 84 דאז, אוגדת גייסות שריון. קודם כל, לא היו אז עדיין אגדים זירים.
כל האגדים היו משימתיים. הם הורכבו לכל אוגדה בנפרד לקראת ביצוע המשימה שלה. גם האוגדות היו משימתיות. הם לא היו אוגדות קבועות. הם היו אוגדות שהורכבו לצורך מבצע. לכן המפקדות היו קבועות. המעטפת הייתה קבועה. אבל היחידות שבנו את הכושר הקרבי של היחידה, של האוגדה, היו פלואידיות, הם באו פעם מפה ופעם משם. הנטייה הייתה שהם יבואו תמיד מאותו מקום, בכדי להכיר גם יחידות אחת את השנייה, אבל זה לא חייב. ההרכב היה הרכב על פי משימה. קיצורם של דברים, אני מגיע לגייסות שריון כקצין אג"ם, ואני משרת בערך כשנה פלוס כקצין אג"ם. שום אירוע דרמטי לא קרה באותה תקופה. היו הרבה הכנות תרגילים. זאת אומרת, היינו צריכים להכין תרגילים. מפקד הגייס? מפקד הגייס היה אז דדו. אני רוצה לצאת לפום, כי התנאי לקידום אצלנו היה אז, שמי שלא יוצא לפום לא יקודם לסגן אלוף. ואני רוצה לצאת לפום. ואני מגיש בקשה, ואני מדבר עם קטמר, וישראל בן אמיתי, שהיה קטמר אז, אומר לי שאין לו יותר מקומות לפום. המקומות תפוסים כבר הכל. אמרתי לו תודה. הגשתי בקשה להתרת חוזה, מגיש את זה במסגרת גייסות השריון. אני שייך לגייסות השריון כרגע, מגיע לקצין שלישות גייסי. וקצין שלישות גייסי רואה את הבקשה, קורא לי, אומר לי, נתי, מה זה? אני אומר לו, סיפרתי לו את הסיפור. הוא אומר, אני אזמן אותך לרעיון אצל מפקד הגייס. אמרתי לו, בבקשה. אני בא לרעיון אצל דדו, דדו אומר לי, נתי, מה זה? מה פתאום? אמרתי לו, תבית, אני בכדי להתקדם לתפקיד מג"ד, חייב לעבור פום. קצין תותחנים הראשי לא מוצא מקום בשבילי בפום. בשבילי זה אינדיקציה, איפה הוא מדרג אותי? הוא קובע, לא אני. לכן החלטתי לעזור. אומר לי דדו, א' תרגע, הוא אומר לי, ב' אתה תצא לפום מחזור זה על חשבון השריון. לי יש מקומות בפום, הוא אומר. וכשאתה חוזר מפום, אתה תהיה שנה מ"פ בגדוד 82, וכמו שאני מכיר אותך, כשתגמור תהיה מג"ד 82. זה פטיש בראש. ככה אומר לי דדו, במילים האלה, בשקט, אתה יודע, על בסיס של... ודדו היה איש חריף, דרך אגב, מאוד חריף. מאוד אנושי, אבל מאוד חריף. אמרתי לו, המפקד, מקובל עליי. טוב, סיכום רעיון. שנתי שרוני אצל מפקד גייסות שריון, והולך לידיעת קצין תותחנים ראשי, כי אני תותחן. למחרת בבוקר אני מקבל טלפון מישראל. אומר לי, נתי, אתה השתגעת? אתה עוזב את החיל? אתה הולך לשריון? אני אומר לו, ישראל, אתה השתגעת. אני ביקשתי לצאת לפום. אתה הסברת לי שאין לי מקום בפום. שאני עדיין לא מבושל כנראה בעיניך בכדי ללכת לפום. השריון חושב שאני כבר מבושל. אתה יוצא לפום במחזור הזה, תבטל את כל הקשקוש הזה וכו'. בקיצור, דדו הבין איך זה יעבוד. ויצאתי לפום. כלומר, דדו עשה תרגיל לבן אמיתי. עוד איך. דרך אגב, הוא היה מממש את האיום הזה, שלא תבין אותי לא נכון. הוא לא עשה תרגיל בצחוק. לא, ברור. לפעמים אתה יודע, אתה רוצה תרגיל, קח תרגיל. לא, הוא היה מוכן לממש אותו. יכול להיות שקצין השלישות כבר תמרן את... לא, לא, לא.
קצין השלישות פעל כפי שהוא חשב שהוא צריך לפעול, כשרב סרן במפקדת הגייס רוצה להתיר חוזה, מביאים אותו למפקד הגייס לרעיון. מפקד הפיני להב היה אז קצין שלישות. אולי זו הזדמנות שתגיד כמה מילים על דמותו של דוד אלעזר? תמיד, דדו נעשה לו עוול. עוול נוראי. הארכיטקט של העוול הזה זה משה דיין. מי שהיה צריך לספוג וספג לסופו של דבר את עיקר הביקורת, ומי שנפל בסוף בדמותו האמיתית היה משה דיין, אבל לדדו נעשה עוול נוראי. מתנאי התחלה לסיום מלחמת יום הכיפורים, ואני קופץ למלחמת יום הכיפורים כי שאלת על דדו, אחרת לא הייתי מדבר על זה. דדו ניהל את המלחמה, ואני מרשה לעצמי לומר, כמעט סינגל הנדד, כמעט לבד לבד, טליק כסגנו לא היה מנוף סיוע מספיק בכדי לתמוך בו. בני פלד בתחילת הדרך לא נתן את מה שדדו ציפה ממנו. והוא ניהל את זה באמת. וקיבל לדעתי שלוש החלטות גורליות במלחמה הזאת. אחת שקבעה את גורל המלחמה, לדעתי, זה העלאת אוגדת הרזרבה היחידה שהייתה לו בפיקוד מרכז, את מוסה פלד לפיקוד צפון. 146. זה במצב של לקיחת סיכון לא פשוט. זה לא חשוב לי אם חוסיין דיבר עם גולדה 4 או 5 או 9 ימים לפני המלחמה. מה שחשוב הוא שאם יחול שינוי, הדרך לירושלים פרוצה, ורק חיל אוויר אולי יוכל לעזור, אולי. למה אני אומר אולי? כי היו לו עוד שתי חזיתות קשות מאוד. אני מדבר על היומיים הראשונים של המלחמה, זה לא... ביום שני האוגדה של מוסה כבר הייתה ברמת הגולן, עלתה לרמת הגולן. וזו הייתה החלטה קרדינלית, שדרך אגב, לדעתי הכריעה את המלחמה בגזרת צפון, בדיעבד אני אומר, היא הוכרעה בגזרת דרום עוד לפני שאנחנו תקפנו נגד. בגלל התכנון האופרטיבי המצרי שאמר מה עושים, עד איפה הולכים ולאן מתקדמים, ומה מטרת המלחמה המצרית. אבל זה היה מהלך דרמטי. המהלך השני זה שהוא הפך את חיל האוויר בפקודה. היא לא מומשה כרוחה, אבל הוא הפך אותו בפקודה לארטילריה מעופפת ברמת הגולן. הוא אמר לו, אין לי ארטילריה ברמת הגולן, הם פורצים לי את הקווים, אין לי ארטילריה, אתה עכשיו, אומר לפקד חיל האוויר, אתה ארטילריה של פיקוד צפון. דרך אגב, הם גם הקצו כנף שלמה, כנף אחד, לפיקוד צפון, ושלחו את מפקד חיל האוויר אחרי עזר, את מוטי רוד. את מוטי רוד להיות קצין קישור אווירי לפיקוד הצפון. אז, והכפיפו לו את כנף אחד, למוטי, הכפיפו את כנף אחד. אז זו הייתה החלטה שנייה, וההחלטה השלישית זה העיתוי לחציית התעלה. וקור הרוח של דדו במלחמה הוא למעשה שהוביל הרבה מאוד
ליכולת לנצח. אתה ממש ראית את זה בתוך הבור כשהיית שם? לא רק בתוך הבור, גם בשטח. דדו לא תמיד היה בשטח, כי היה צריך לשמור על מה יגיד משה דיין לגולדה, כי זה דרך אגב, ולכן צריך לשמור גם על משה דיין. זה לא מצחיק הדבר הזה. זה לא מצחיק. טוב, נחזור לשלנו. אני יוצא לפום. פום היה, בוא אומר לך. פום היה, לדעתי, בתפיסה ניהולית סכמטית מאוד. היה תיק תרגיל, עובדים לפי תיק התרגיל, יש פתרון בית ספר. לא דרבנו אותך לחופש מחשבה שיאתגר את פתרונות בית ספר. לא מנעו ממך, אבל לא דרבנו אותך לאתגר. יש הבדל גדול בין לא מנעו ממך לבין אתגרו אותך. מה שהיה טוב, בכל אופן באותה תקופה בבית הספר, זה היה התחומים שהסתובבו סביב הצבא. זה החשיבה האסטרטגית של מיקומה של מדינת ישראל במרחב. למשל, אני עשיתי עבודה סמינריונית, יחד עם טיבי שפירא. עשינו יחד צוות, עבודה סמינריונית על אפריקה המזרחית כעורף אסטרטגי למדינת ישראל. כן או לא. ואם כן, נמק. זה הייתה הרבה עבודה, ראיינו המון אנשים. קראנו, הסתכלנו בספרות, למדנו דוחות. זה נתן יכולת חשיבה מערכתית, שאם בן גוריון חשב על המעגל השלישי, או השני, הייתי קורא לו, לא מדינות האיום, אלא המדינות שמסביב, טורקיה, איראן, אתיופיה, אוגנדה, זה המעגל השני, זה היה חלק מתוך כיוון החשיבה הזה. אני נתתי את זה כדוגמה לעבודה סמינריונית. תרחיב לי טכנית את העניין הזה. אתה יכול להגיע בתור חניך פום באותו זמן לדוחות חסויים של המוסד, של משרד החוץ? לא בהכרח. אני יכול להגיע למשרד החוץ. זה פעם ראשונה שאתה בעצם נתקע למנגנון הזה של משרד החוץ? כן. פרט לשגרירות באמריקה. אבל אני פעם יחידה שנתקלתי שם. אבל למשל, אהרון רמז היה אז ממונה במשרד החוץ על מערכת קשרי החוץ עם מדינות ידידותיות ופסאודו ידידותיות. אהרון רמז שהיה מפקד חיל אוויר. אז אנחנו מראיינים את אהרון רמז, אבל זה לא מספיק. הייתה לנו משלחת באוגנדה, אז אנחנו מראיינים גם אנשים מהמשלחת באוגנדה. סליחה. היו לנו אנשים שהיו בשגרירות טורקיה, ישראל בטורקיה. וראיינו אותם גם כן. זה נשמע כמו דבר שמאוד מאוד מרחיב אופקים. מרחיב מאוד אופקים, ומוציא אותך מהתכנון של ההתקפה החטיבתית, או ההתקפה האוגדתית בסוף, כן? למרחב אחר לגמרי, ולדרכי השפעה חיצוניות שאתה צריך לשקול אם אתה נותן להם משקל גבוה או משקל נמוך. אז נגיד את זה ככה שבהכשרה של קציני צה"ל בעצם פום זה פעם ראשונה שנכנסים גם לראייה גם אקדמית נוסף להרחבה. כן, אבל בזמני זה לא היה משולב עם אוניברסיטת תל אביב, עם מחלקת היסטוריה. יותר מאוחר עבדו עם פרופסור יבץ, ויחד תכננו תוכנית שנתנה גם לחניכים את התואר האקדמי, אבל גם כניסה לעוד מדורים שבדרך כלל בפום אנחנו לא נתקלנו בהם. אני מדבר עוד שלב ראשוני. מי היה מפקד פום בזמנך? אברשה תמיר. אני גומר,
את פום ואני מקבל גדוד סדיר. אז כפי שאמרתי בגמר פום, אני מקבל גדוד סדיר, את גדוד 403. וגדוד 403 הפך להיות גדוד מתנייע, 155 מילימטר על שלדה של שרמן, עדיין על מנועי קונטיננטל. אם זה אומר לכם משהו, אם זה לא אומר, גם לא חשוב. מנוע בנזין. מנוע בנזין, שהוא למעשה מנוע אווירי שהוכנס לטנק השרמן במסגרת מלחמת העולם השנייה, והיו לו את המגבלות שלו של המנוע הזה, אבל לגופו של עניין זה היה תותח מתנאי 155 מילימטר על שלדה של שרמן, תכנון צהלי של חיל החימוש, וזה גדוד של 155 מתנאי. רגע, סליחה, שאתה אומר תכנון של חיל החימוש, זאת אומרת ייצור ישראלי. כן. הסבא הישראלי פר אקסלנס. לא, זה הסבא. התותח הוא תותח צרפתי, הטנק הוא טנק אמריקאי, והשילוב ביניהם נעשה בחיל חימוש. בקיצור, אני בא לגדוד, וזו לדעתי זה אחד התפקידים, אם לא התפקיד היפה בשירות צבאי, מפני שאתה בקשר בלתי אמצעי עם חיילים, אתה כבר ברמה שמשתלבת תמיד ברמה החטיבתית ומעלה, כי אתה מפקד גדוד ארטילריה, אבל אתה מפקד סיוע חטיבתי ברוב רובם של המקרים, לא תמיד, אבל ברוב רובם של המקרים. גדוד 404 הוא גדוד אוטומטים היחיד בצהל אז? 403. לא, 155. כתומטים. 404 היה 105 מילימטר. ויותר מאוחר, כשהצרפתים נלקחו מאיתנו, הגיעו הפריסטים. והפריסטים זה גם כן אנדרוגן אצל מלחמת העולם השנייה, שהלבישו תותח 105 מילימטר נגרר על שלדה של טנק אמריקאי, או גרנט או שרמן. 403 הוא גדוד 155 מילימטר שעבר הסבא בזמן המגד הקודם שהיה ינקלה הקנין, ואני קיבלתי אותו גדוד טרי אחרי הסבא. אני יכול לומר לך שחוויה יותר עמוקה מלהיות מגד לא הייתה לי בצבא. מבחינת ההנאה בתפקיד. דרך אגב, גם הקושי שהולך יחד עם ההנאה, אבל המון המון סיפוק. וגדוד זה יחידה שאם אתה מחייך בבוקר, גדוד מחייך. ואם אתה בא עם פרצוף של אבל בבוקר, אז הגדוד הולך עם הראש למטה. ככה בנויה היחידה. כי הקשר הוא בלתי אמצעי. מחנה הקבע איפה? מחנה הקבע בשלב זה הוא בצריפין, אבל לא ראינו את מחנה הקבע. אני מקבל אותו מיד כשמתחילה תקופת תקריות הטיית המים בסוריה. המלחמה על המים. ואני מתוך השנתיים מבלה לקרוב לשנה וחצי בפיקוד צפון. לא הרבה ירי, אבל הרבה חיפורי נצור, מה שנקרא, מוכן לירי. היו לי גם פעולות ירי, כולל חטפנו אש נס, כולל נהרג מפקד צוות, אבל אלה היו שנתיים קשות מאוד, כי כמות העליות התכופות לפיקוד צפון וההישארות בעמדות, ולפעמים זה סוללה, לפעמים זה גדוד, ולפעמים הגדוד בפיצול, חלקו בדרום הגזרה וחלקו בצפון הגזרה. כשאני אומר דרום הגזרה זה עמק הירדן, וכשאני אומר צפון הגזרה זה הגליל העליון. אז אנחנו נמצאים פה בפריסה רחבה מאוד שהיא די קשה לגדוד מבחינה לוגיסטית, אבל התגברנו גם על זה. אתה יכול להגיד משהו על המאפיינים של גדוד תותחנים בשנים האלה מבחינת הפרופיל האנושי של החיילים והקצינים? תמיד, הפרופיל האנושי של הקצינים היה בסדר גמור. באמת בסדר. זאת אומרת, הגיעה קצונה צעירה טובה, והיו לי מפקדים טובים,
היו לי גם מפקדים פחות טובים, אבל זה קורה תמיד. והייתה רוח יחידה. הייתה רוח, היה המון קשר רגשי, באמת. אנחנו אהבנו את הגדוד והגדוד אהב אותנו. כשאני אומר אנחנו, אני מתכוון בייחוד לעבודת הצוות שלי עם עמוס ברם כסמגד. והחיילים? החיילים, חל שיפור ברמת מפקדי צוותים. אנחנו כבר סיננו כוח אדם איכותי לרמת מפקדי צוותים. כי רמת מפקדי הצוותים, בשלב ב' חלק מהם יוצא לקצונה, זאת אומרת, היינו צריכים כבר בסיס איכותי שונה. והצלחנו לקבל מהאקה את מה שקיבלנו, והחיל עבד על זה קשה מאוד. לי לא הייתה שום גישה לבחירת כוח אדם, אני קיבלתי מה שנתנו לי. הייתי יכול להשפיע בקצה, מפני שפלוגות הטירונים התאמנו בגדודים אז, ומתוך פלוגות הטירונים חלק נשאר בגדוד כחיילים בשירות חובה. אלה היו שנתיים קשות. לא ראינו את מחנה הקבע, היינו או באימונים או בתעסוקה מבצעית בצפון. והמלחמה על המים ריתקה חלק מחטיבה 7 באופן קבוע, חלק מיחידות התותחנים באופן קבוע, ואלה היו תנאים קשים, תנאים קשים. בהכשרה שלך כתותחן, אם אמרת שקורס קציני תותחנים משולשים ישרים זווית הספיקו לך, יש לך איזושהי הרחבה למטאורולוגיה? זה אני אגיע כשאני אהיה כתמר. אבל בשלב הזה אתה שוב פעם עמדד או בתור מפקד? לא, לא. הוא עוד לא אלוף פיקוד צפון? הוא אלוף פיקוד צפון, הוא מכיר אותי, הוא יודע שאני מג"ד שפועל בגזרה שלו. אין לי בעיה, בשלב מסוים אריה לוי הופך להיות מפקד תותחנים פיקודי, פיקוד צפון. בט"פ. בט"פ, כן. על כל פנים, מה שחשוב הוא שהשנתיים האלה הם שנתיים נהדרות, קשות מאוד, אבל מלאות סיפוק. היו לי גם קצינים טובים, אני אתן לך דוגמה. היה לי קצין חימוש. שהתחיל אצלי בגדוד כמכונאי טנקים. ואמר לי, אני רוצה ללכת לקורס קצינים. אמרתי לו, לך. חיל חימוש שולח אותך, אתה בכיף. חגי שלום. חגי שלום, הוא חוזר אליי כקצין חימוש גדודי. אני נפגש בו עוד פעם כקצין חימוש אגד ארטילרי 209 בסיני. זה קצין חימוש חטיבתי עכשיו כבר. ואני מסייע לו בכל כוחי, וכנראה גם בממד מסוים של הצלחה, לדרגת תת-אלוף. מעבר לזה, כבר לא הייתי גורם בעל השפעה במטה הכללי. שאתה שנתיים כאלה בצפון, זלדה, הבית, ילדים. אני יכול להגיד לך, כשזלדה הייתה לוקחת את הילדות, בקיץ למועדון הספורט בסביון, היו יושבות על יד הבריכה עד שהיה נהיה חושך, ואחר כך הייתה לוקחת אותם למסעדה של הפרסי לאכול ארוחת ערב והולכים לישון. וזה היה הסייקל שהיה מתקיים, כי לא הייתי בבית. לא הייתי בבית. צריך להגיד לך, בהתשה הייתי עוד פחות. טוב, אני גומר שנתיים כמג"ד, ואני רואה את זה באמת כתקופת פריחה מבחינתי. ואני עובר להיות מדריך בפום. חוזר לפום, אבל מהצד השני? מהצד השני. מפקד פום? מפקד פום או תגור. אני מצליח להדריך בפום קצר אחד, שבו עוד פעם למדתי במות הדבר נחמד. הוא פעם אמר לי, תשמע נאצי, זה לא מעניין אותי מה אתה אומר לחניכים. לא מעניין אותי מה אתה מדריך את החניכים.
מעניין אותי מה הם הבינו. וזה היה המוטו, לדעתי, שצריך לכוון כל מדריך. תהיה גאון ככל שתהיה, תהיה סופיסטיקייטד ככל שתהיה, חשוב מה החניכים הבינו ממך. פום כבר אז מקושר לאוניברסיטה או שעדיין לא? לא, בזמנו של מוסה פלד פום קושר לאוניברסיטה, כי הוא עבד עם מחלקת היסטוריה עבורו. הוא עבד עם יבץ, עם פרופסור יבץ. אנחנו נכנסים לתקופת כוננות לקראת מלחמת ששת הימים. אני במיני חירום של גדוד 155 מילימטר של פיקוד צפון, גדוד 871, גדוד שיושב בפילון בבסיס, ופילון או קורדני, אני כבר לא זוכר. אתה יודע מה? נדמה לי קורדני. וקורדני. ואז אני מתחיל לחכות שיגייסו את הגדוד שלי. מה רמת ההיכרות שלך עם אותו גדוד שאתה במנמש? כלום. למעט העובדה שסייעתי בהסבה שלו ל-155. כי כמג"ד 403 סייעתי בשלב מסוים להקמת הגדוד. אז הכרתי, הכרתי. והיה לי שם קצין שאהבתי אותו מאוד, והיה גם חניך שלי באחד הקורסים, פרופסור סגינר ארנן מהטכניון, שהיה קצין ניהול אש בגדוד, קצין מעולה שבמעולים, וזיכרונו לברכה, אני חושב. וזהו, הכרתי את הגדוד להיכרות כללית לגמרי, לא הכרתי מפקדי צוותים בשמות, מה שהייתי רגיל בגדוד 403. ואז אני מבקר כל ערב כמדריך בפום מובטל, באגם מבצעים, לבדוק אם כבר יצא פקודת גיוס לגדוד שלי ולא מגייסים את הגדוד שלי. ואני לוחץ על מטב צפון ואני אומר לו, אריה, תגייסו את הגדוד. כי אין לי מה, אני יושב בבית, אפשר להשתגע בתקופת הכוננות. אז הוא אומר לי, נתי, אני מוגבל בכמות הגיוסים שנותנים לי, אני לא יכול לגייס מה שאני רוצה. סוף סוף גייסו את הגדוד שלי, ואני עולה לפיקוד צפון. כתמר בן אמיתי. מגייסים את הגדוד, אני עולה למעלה, ואז אריה לוי אומר לי, תשמע נתי, יש לי המון גדודים בשטח, פרוסים כבר. אני צריך זרוע שלי כמטב צפון, שיהיה לא מפקדת על הגדודים האלה, אבל שידאג שהגדודים האלה בעמדות הנכונות, ושהטיפול בגדודים האלה מתבצע כמו שצריך, ושהקשר למרכז תחמושת הוא נכון, וכל מיני דברים מן הסוג הזה. כאילו שאני בשטח, מטב צפון. זה יצירת תפקיד שמעולם לא היה. לא היה, אבל זה הגיוני לגמרי. כבר אף פעם לא היה ריכוז כוחות כזה. כן. שמע, היו גדודי ארטילריה ברמת הגולן בערב ששת הימים, מספיק. אבל מספיק דוקטרינרית לצה"ל. ואני מתחיל להסתובב בין היחידות, ואני מכיר את המג"דים, ואני מכיר את הגדודים, ואני יודע על מה מדובר. ואני מבקר את הגדוד שלי, שיושב בשדה נחמיה על הירדן, עם הגב למים. ויש לי סמג"ד, שאני מכיר אותו. אני יודע מי הוא, לא פעם ראשונה שאני נפגש איתו, אבל לדעת מי הוא באמת, לא ידעתי. אבל הוא פועל בסדר. וכולנו מתכוננים, תשמע, אנחנו חוטפים אש, כי הסורים יורים. רגע, לפני פתיחה באש, אתם מצליחים באותה תקופה מהגיוס עוד איזשהו אימון מסוים? שום אימון, שום בטיח. לא ניווטים, לא עבירה? שום דבר, ישר לעמדות. ואתה יוצא מתוך הנחה שהגדודים מאומנים.
כל אחד עשה את האימון השנתי שלו. שלדי, מלא, לא חשוב. ואתה נכנס עכשיו לעמדות, ואתה מתחיל לקיים שגרה בעמדות. חופרים? חפרנו, אבל... לא חפרנו. נדמה לי שלא חפרנו. כי בגלל לחפור שם צריך טרקטורים, ואני לא בטוח שלא קיבלנו טרקטורים. ורמת הגולן בוערת, כי זה קיץ. ומספיק פצצה או רקטה אחת שנופלת בשדה שלף, התפתחת שריפה על... מה אתם יודעים מה קורה בפיקוד דרום, פיקוד מרכז, חיל אוויר? אנחנו יודעים שכולם בכוננות. יודעים שכולם בכוננות. איך האווירה מהעורף מקרינה עליך? איך? האווירה שהייתה במדינת ישראל בזמן הכוננות? עלינו זה לא השפיע. אני יכול להגיד לך... אני נתתי, אוספתי את הגדוד לפני שנכנסנו לפריסה. התגייסנו. הם הגיעו למחנה פילון, ואספתי את החיילים, ודיברתי איתם. ואמרתי להם, רבותיי, אל תתרשמו ממה שאתם שומעים מהבית, דרך אגב, לא כל כך הרבה שמעו מהבית, לא היו טלפונים ניידים אז, אבל בכל אופן אנשים צלצלו, אנשים שמעו, אנשים ידעו, יש עיתונות. אמרתי להם, תביטו. אנחנו הולכים למלחמה, זה ברור. אבל אנחנו מנצחים. עכשיו, למה אנחנו מנצחים? אנחנו מנצחים כי אנחנו יוצאים למלחמה מתוך אהבה. אנחנו אוהבים את הבתים שלנו. אנחנו אוהבים את המשפחות שלנו. אנחנו אוהבים את הארץ שלנו. אנחנו אוהבים את החקלאות שלנו. אנחנו אוהבים את הירק שלנו. אנחנו אוהבים. הצד השני יוצא למלחמה מתוך שנאה. הוא שונא אותנו, הוא שונא את מה שהוא רואה מרמת הגולן לגליל העליון, והוא שונא אותנו כעם. יכול להיות שהוא גם שונא את המשטר שלו, אבל הוא בנוי על שנאה, ואנחנו בנויים על אהבה. ומי שבנוי על אהבה מנצח. עכשיו, יכול להיות שזה נאום אידיוטי, ויכול להיות שלא. אבל זה מה שאמרתי להם, והאמנתי בכל מילה שאני אומר. כשעלינו לרמת הגולן והסתכלתי על הגליל, הבנתי מה הם חשבו. הסורים. וככה הכנו את הגדוד למלחמה. ידענו שהולכים להילחם וידענו שננצח. לכן ההשפעה של מה שהיה בעורף ושחפרו קברים בשדרות רוטשילד, לא השפיע עלינו. לא השפיע עלינו. אתה פועל במסגרת של אוגדה קם נטוי אגד ארטילרי? לא, לא, לא היה שם שום אגד ארטילרי. ישירות למטפייה? ישירות למטפייה. ואז פתאום משתנה משהו, מגיעה חטיבה 8, חצי חטיבה 8, כי חצי נשאר בדרום. מגיע מפקדת החטיבה, גדוד חרמש, וחצי גדוד טנקי. פקד החטיבה הוא אלברט? אלברט. ומגיעים לפיקוד צפון, והוא מדיח את מפקד גדוד המרגמות האורגני של החטיבה, של חטיבה 8. הוא מדיח אותו, הוא לא מרוצה ממנו, הוא לא... ואריה לוי מציע לו שיקח אותי כמפקד סיוע. הוא מסכים. ואז אני מפקד סיוע של אלברט. רגע, מפקדי הכוחות משנה בחטיבה 8, בירו מפקד אותו גדוד טנקי מוקטן? בירו מפקד, ואריה קרן מפקד גדוד חרמש, וקיבלנו תגבור של גדוד מילואים שרמן, פלוגת טנקים אחת, שחינסקי היה מפקד הפלוגה. ורפי מוקדי מפקד הפלסר? זה בחטיבה 8. כן. עכשיו, אנחנו נמצאים בשטחי הערכות, למרות שאלברט היה
סמחת חטיבה 37 של פיקוד צפון, והיה אמור להכיר את פיקוד צפון לפני ולפנים. הוא מתייחס אליי כמי שמכיר את פיקוד צפון, וצריך להסביר לו ולקצינים שהוא יבחר בסיורים שנוסעים בשטח, מה, איפה, איך. מגיע יום חמישי בשבוע, זה כבר אחרי שמלחמה מתנהלת בסיני, ומלחמה מתנהלת בפיקוד המרכז, כן? הר הבית כבר בידינו. והר הבית בידינו. אז ביום חמישי בבוקר... אז אני צריכה עוצר אותך נתי. פרשת חטיבה 8, אם אני הבנתי נכון, מי שהיה אמור להיות שם בנוהל קרב הייתה חטיבה 37, לפני שהופנתה לג'נין וכן הלאה וכן הלאה. לא רק זה, אלה שכבר הפנו אותה לרמת הגולן, העולים עכשיו מחטיבה 8 פקקו להם את הצירים, ואז הכניסו את חטיבה 8. ברט היה שם 3 ימים לפני שהוא עלה לרמת הגולן. והסתובב בשטח, וישב בני ביושע עם מפקפות 120, וצפו על גזרת ההפקעה שלו, ולא היה שום דבר בהול בעסק הזה. אני אגיד לך מה היה בהול, הכנסת החטיבה לפעולה, אבל זה היה בגלל שיקולים אחרים. נגיע לזה. ביום חמישי אומרים לנו, רבותיי, אין התקפה בצפון. החלטה מדינית, לא תוקפים בצפון, תשיגו את הכוחות אחורה. ואנחנו נוסעים לפיקוד צפון ודדו בפרצוף אבל, למרות שהוא היה בגזרה הצפונית של, של אגדה, באזור ג'נין. אבל חטיבה 45 נלחמה שם. אבל הוא אומר לנו, רבותיי, הוחלט שלא עולים לרמת הגולן. קחו את הכוחות אחורה, נסו להוציא אותם מקסימום מטווח ארטילריה הסורית. ואז מוישה בר כוכבא, מוישה בריל, שהיה מח"ט, הוא אומר לי, נתי, אנחנו נשנה את... היינו יחד מדריכים בפום. הוא אומר לי, אנחנו נשנה את התיקים בפום. נכתוב שהמצרים סגרו את המיצרים בטיראן, וצהל נכנס למגננה. אז זה היה תגובת, זו הייתה הריאקציה להוראה הזאת. ואנחנו הולכים לישון, בידיעה שנגמרה לנו המלחמה. ב-5 בבוקר או ב-6 בבוקר. יום שישי. יום שישי. מעירים אותנו. אומרים לנו, עולים על הרמה. זה בחפלאפ. זה... כשאתה משיג את החבר'ה, אתה מוציא מהם את האוויר מהריאות. פתאום אתה צריך לפמפם להם אוויר לריאות, וזה לא הולך, זה לא... אתה לא יכול לקחת את הקמבץ ושיארגן לך את המפות ושיסדר לך את הקשקוש, זה לא עובד. זה לא עובד ככה. אבל לא חשוב. עכשיו, לי היה שם מצב קשה, כי מפקדת גדוד המרגמות הכבדות, שהמגד שלו הודח, ראתה בי את השונא. האיש הרע. כן, מה זה, הנה הוא העיף לי את המגד שלי ובא להיות פה מפקד סיוע. להגיד לך משהו? אני נסמכתי עליהם. אמרתי, חבר'ה, פה יוצאים למלחמה, פה לא משחקים בקקה. הם לא הכינו אפילו מפות של רמת הגולן. לי היה חילוקי דעות עם מפקד החטיבה. היו לי חילוקי דעות עם מפקד החטיבה. אמרתי לו, אני מציע לך שעד שפלוגת הסיור כובשת את המוצב הראשון שהיא צריכה לכבוש, שנקרא נעמוש, עד ציר הפטרולים הסורי, ועד שבירו עולה על הציר שצריך לנסוע בו, בוא נשאר עם החפ"ק החטיבתי בני ביושע. כיוון זהורה. זהורה התחתונה. אנחנו יושבים בני ביושע עם משקפות ורואים שמה שצריך לקרות קורה. כשזה מתחיל לקרות, אנחנו קופצים על הג'יפים, רצים לתל... תל חרה? גבעת האם, אני חושב, עליתם. בעברית זה גבעת האם, בערבית זה...
אני לא יודע מה השם של גבעת הים בערבית. תל... אולי אבו נידה הקטן, אני לא יודע. לא, לא, לא. גבעת הים. אמרתי לו, בוא נוודא שהכוחות נכנסים לנתיבים שלהם, ואז אנחנו ברבע שעה מגיעים לחפק ומצטרפים. אם תשב על יד גבעת האם, אתה תוכל לראות הכי הרבה את התחת של הנהג של הזחלם שלך. כי פצצות המרגמה שאנחנו חוטפים על יד גבעת האם נונסטופ כל הזמן. הגייסות צריכים להרגיש שהמפקד על ידם. אז באמת ראינו את התחת של הנהגים שלנו. זה מה שראינו. וכתוצאה מזה גם לא שלט על הכוח. ובירו טועה ולא פונה שמאלה. זה לא סתם טועה. זה לאור היום, במדרון עולה, כשאתה צריך לנסוע צפון מזרח ואתה נוסע מזרח, אז זה 45 מעלות טעות. אבל בשריון רגילים שאם יש קולי, נוסעים על הקולי. ואז הוא עולה עם הגדוד, עם החצי גדוד שלו, כן? הוא עולה עם החצי גדוד, ונוסע לכיוון קלה. במקום לזרבורה התחתונה. אני, בית הקצאת הסיור, היו לי שלושה גנודים שלי. נתתי לאהוד אברמסון, שהיה קצין הקישור של בירו, הקשה של בירו. נתתי לו את שלושת הגדודים ואמרתי לו, אתה הולך בציר הקשה לזרבורה התחתונה, הגדודים לרשותך, אני לא צריך את האש כמפקד סיוע, מה אני אעשה עם זה? אתה נצל את האש הזאת על הציר שאתה עולה לזהורה. עכשיו, המטרות היו מתוכננות לארטילריה. והוא עולה, ואני רואה שהאש הולכת לא לכיוון שהוא עולה. הוא עולה מזרחה, והאש הולכת לאן שהיא הייתה צריכה ללכת. הוא תפס את זה מאוחר מאוד. אבל לא רק שהוא תפס מאוחר. כשבירו נפצע, הוא פינה אותו לבית חולים. זאת אומרת, בזה נגמר גם הסיוע הארטילרי לבירו. אהוד אברמסון כמעט, נדמה לי, קיבל ציון לשבח של אלוף פיקוד במלחמת ששת הימים. אני לא רציתי לפגוע בזה. אבל זה שהוא פינה את בירו, זה לא האחריות שלך לפנות את המגד. האחריות שלך זה לתת אש לעזאזל. אל תפנה לי את המגד ואל תהיה לי, מה שנקרא, מושיע. אבל זה דברים שהיו. אהוד כבר נפטר, כך שאני יכול רק לומר לו את דעתי בדיעבד. ואנחנו עולים אחרי שנעמוש נכבש על ידי פלוגת הסיור, ומפה הסיור נהרג, ולא לא משנה. לפני שמפה הסיור נהרג, אתה שומע את רפי מוקדי מנסה לשנות את הכיוון של הגדוד של בירו? לא. אני לא הייתי על רשת הפיקוד החטיבתית באותו שלב. לא היה לי מה לעשות ברשת הפיקוד החטיבתית. אני ניסיתי לשלוט ברשת הפיקוד שלי, כי הבעיה הייתה לאן האש נופלת. אנחנו מגיעים, עולים על נעמוש וממשיכים לנסוע בעקבות בירו. כי גם המח"ט, שהיה פעם מפקד סיירת גבעתי, מתמצא טוב בשטח במדרון עולה ביום בטעות של 45 מעלות. במקום לנסוע צפון מזרח, נוסעים מזרח. כי יש קולי. אתה יודע איזה כיף זה לנסוע בקולי? רק נרחיב את התמונה, מוביל עכשיו את הגלות של בירו, נתי גולן, נתי הורוביץ. כן. הרבה פעמים החליפו, חשבו, נתי, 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 שזה אני, זה לא אני, זה נתי הורוביץ. ואני רואה שהחפק ממשיך לנסוע בעקבות בירו. פתאום אנחנו מגיעים לכפר. ולפי התוכנית, בדרך לזהורה לא צריך להיות כפר. ופתאום יש כפר. אני מפקד סיוע נוסע בזחלם שלישי. אז אני אומר לך, אנחנו נוסעים, ואני רואה שנוסעים לא נכון. ואני אומר, המח"ט החליט לנסוע ככה, שייסע ככה. אבל פתאום הוא עוצר. הוא הגיע לכפר.
בכפר מסריח שנקרא סיר אדיב, שהוא על אמצע הדרך בין הירדן לקלה. לא, זה אמצע שליש הדרך. והוא עומד עם הקמן ומסתכלים על המפות ולא מבינים מאיפה הכפר הזה נולד. זה אבי יערי. והם מסתכלים ולא מבינים מאיפה נולד פה כפר. נתי, בוא הנה. אז אני בא. אומר לי, אלברט, נתי, איפה אנחנו נמצאים? אני אומר לו, פה, בכפר הזה שנקרא סיר אדיב, אנחנו נוסעים מזרחה, אנחנו בטעות של 45 מעלות, אתה צריך לשבור עכשיו חצי שמאלה ולנסוע לזהורה התחתונה, תיסע על הסלעים ועל הבולדרים ועל מה שיש, העיקר שתגיע לזהורה. וככה אנחנו נוסעים לזהורה. ומגיעים לזהורה, בזהורה התנגדות קלה, באמת קלה. מה זה קלה? רגע, אבל נתי עולה למעלה ומתחבט עם קלה. מפקדת החטיבה, לא עם... מפקדת החטיבה עם הפלוגת טנקים של חינסקי, עם גדוד חרמש, נוסעים לזהורה. עכשיו, אנחנו מגיעים לזהורה, בזהורה מחלקת טנקים שיפתחה את החפ"ק מתחילה לנסוע, יוצא איזה סורי מדטעלה עם בזוקה ודופק טנק אחד במנוע מאחורנית, אבל מעבר לזה לא הייתה התנגדות. המוצב הזה נכבש, הזחל שלי הורג את הסורי הזה, שלא יראה עוד בזוקה אחת. ואנחנו ממשיכים מזהורה ישר, בלי לעצור, לכיוון קלה. ואנחנו מגיעים לקלה, מחכה לנו שם נתי הורוביץ עם טנק אחד. מכל החצי גדוד של בירו נשאר טנק אחד, כל היתר נדפקו. הם עלו מול מערך נונטט חזק. טנק אחד ואיתור הגבורה. תשמע, בצדק, בצדק. ואיתו הגיע עוד סגן משנה, בחורצ'יק נהדר, פיזיקאי שאחר כך עבד אצלי באלאופ, אבל לפני זה היה, הוא היה איש מדריך במסגרת חטיבה 8 של מערך המילואים, וככה הוא יעלה עם הגדוד של בירו. ואנחנו מגיעים לקלה ובקלה נעצרים, ומתארגנים לחניון לילה. ואני יוצא לבדוק, כי הייתה עמדת ארטילריה סורית על יד קלה, ואני נוסע לראות אם היא קיימת עדיין, וכבר מתקרב לחושך. איך אתה נוסע? עם ג'יפים. מישהו מאבטח אותך? לא, אני יוצא עם שני ג'יפי סיור, והזחלם שלי, לראות מה קורה שם. ואנחנו באים לעמדה הזאת, ושני סמבדים של חיל האוויר מטילים עלינו פצצות. ואני מנסה לקרוא בתדר של סיוע האוויר קדחת. אף אחד לא שומע ואף אחד לא מגיב. בנס יצאנו מזה. היה כבר די חושך והם פספסו. רק תזכיר שסמבד בסופרמיסטר. מטוס סילון סופרמיסטר. ואנחנו חוזרים למאהל. עם בוקר אנחנו מתחילים להתקדם לכיוון קונטרה. ואני מבקש את המפות, והקמב"ץ אומר לי, אין מפות. כי הם לא הכינו מפות של רמת הגולן. הם כועסים שהדיחו את המגד שלהם. אשכרה. רגע, עשו פה שביתה איטלקית? זה שביתה זנותית, זה לא איטלקית. אבל, היות ובשטח יש צבעים שומדים, אז אני מטווח לפי השמות. אז אם צריך... ישבה פלוגה סורית, ואנחנו צריכים לעבור את זה כדי להגיע לקונטרה, או לאבו נידה לפנות שמאלה, אז סליחנו למזרחה, אז אני אומר לסמגד שלי, סליחה, לסגין הרנן במרכז ניהול אש, המטרה תל ווסט. אז הוא הסתכל על המפה, מוציא נון צדיק והוא יורה, אבל לי אין מפה. בקיצור, הפלוגה ברחה. נכנסנו לאזור קונטרה, קונטרה הייתה ריקה.
עשינו סיבוב בתוך קונטרה, לראות ששקט, ובאנו לרגלי תל אבונידה והתארגנו לישיבה. אני כבר בשלב זה, הסמגד שלי מעלה, דרך אגב, הסמגד היה אריה, הסמגד של גדוד 871. אותו בחורצ'יק שהיו לגביו דעות חלוקות. אני אומר לך, הוא התנהג במלחמה, יוצא מן הכלל. העלה את הגדוד, הרזיק אותו תחת אש נס, כי הוא חטף שם בשדה נחמיה על הכפק. באמת חטפו כמו, כמו שצריך. הרזיק את הגדוד, יופי, העלה אותו לרמה, יופי, תפעל אותו נהדר. וכששאלו אותי אחרי המלחמה, אתה הולך לקדם אותו? אמרתי, את מי אתה רוצה שאני אקדם? אין מבחן יותר גבוה ממלחמה לצבא, אין. הוא הצליח במבחן הזה, הוא מקודם. וזה נגמרה בשבילי מלחמת ששת הימים. הגענו לקונטרה, ואני רוצה ללכת לשחרר את הגדוד, צריך להכניס את הציוד לימ"ח, לשלוח את החיילים הביתה, מספיק, אין להם מה לעשות פה. הוא לא נותן לי לזוז ממנו. אתה תישאר איתי, אתה תישאר איתי, אתה תישאר איתי. אני לא זוכר איך זה קרה שהשתחררתי, אבל עזבתי את החטיבה וירדתי הביתה. עכשיו, ירדתי הביתה והיה לי דשמו. סיטרואן דשמו? כן. ואני מגיע הביתה ואני בהתקף גב מטורף, אני לא מסוגל לרדת מהדשמו. אני יושב בדשמו הזה, שהוא מאוד נוח לנהיגה, הוא קפיצי, הוא כיפי, אבל אני לא יכול לצאת. אני בא ומגיע בסביבות 10-11 בלילה, זה היה כשהגעתי הביתה. אני לא אצפצף עכשיו לאשתי. לא היה לי טלפון נייד להעיר אותה. אז אני פותח את הדלת, אני מתגלגל החוצה וזוחל עד לדלת המטבח ודופק בדלת, וזה דבר לקחת אותי. ככה גמרתי את מלחמת ששת הימים. יכול להגיד משהו על מה שנקרא האופוריה? אני אמחיש לך איזה בסיפור שיגיע יותר מאוחר. כשקיבלתי את תפקיד כתמר, אבל זה יותר מאוחר. אז תבין איפה הייתה האופוריה. ואני חוזר ומוצב מיידית למפקדת גייסות שריון. אני עוזב את פום, אין לי, עד שפום יתארגן מחדש ללימודים, חניכים, זה לא היה בראש של כולם, ומציבים אותי להיות מפקד אגד 215 במפקדת גייסות שריון. נתן, אני בכל זאת עצור, מתי אתה פעם ראשונה מגיע לכותל? אתה עושה סיור בסיני כמו שכולם עשו, אתה עושה סיור בשטחים, מבחינת מילה אחת על ה... אני אגיד לך, לפני שעזבתי את פום, כל צוות מדריכי פום, יצאנו לסיור בגדה המערבית, בכדי להסתכל בשטח על התכנונים האופרטיביים שעשינו על מפות, ולראות באיזה מידה הם היו באמת רלוונטיים, באיזה מידה הם היו ברי מימוש, או מה רמת הסיכון במימושם, פשוט לחיות את השטח. ועלינו מג'נין וירדנו עד חברון. ותשאל את אשתי, חזרתי חזרה ואמרתי לה, חייבים לרדת משם הכי מוקדם שאפשר, אין לנו מה לעשות שם. יש שם למעלה ממיליון ערבים שמסתובבים, צריך לתת להם אוכל ולתת להם חינוך ולטפל בביוב שלהם, מה, אנחנו נתעסק עם כל החרא הזה? וזה כבר הבנת ביולי? לא, זה באותו חודש. בתור היה... צעיר. צעיר לגמרי, זה היה אובייס לגמרי, אין לנו מה לעשות שם. זה שבחברון קיבלו אותנו, קיבלו אותנו כי הם פחדו שנשחוט אותם. לכן קיבלו אותנו, אין לנו מה לעשות פה, הביתה. אתה יכול לשאול את אשתי, זה מה שאמרתי לה. כשחזרתי מסיור, אני זוכר, נסענו גם כן בדשבועים, מדריכי פום בשני דשבועים, נסענו לראות את התרגילים.
אתה מבין? ובאנו לשכם וירדנו למטה לבקעה. ועדיפה. ועולים לכיוון ירושלים. ובדרך מסתכלים על הכביש שעולה לאמן. שבו באחד התכנונים הגאוניים רצינו לפרוץ למעלה. עד שהגיע השכל שצריך לעלות, אם רוצים לעלות על אמן, צריך לעלות מאילת. ולא מהקשרים על הירדן. אבל לא זה מה שחשוב. נסעתי, ראיתי את מה שראיתי, הגעתי למסקנה אישית שאין לנו מה לעשות שם, חבל על כל רגע שאנחנו נשארים. היו עוד אנשים שחשבו... ודאי, ודאי, ודאי. היה יהודי בשם בצלאל אמיר שהיה אחר כך שליש של הנשיא. של הנשיא זין הרן. זין הרן היה או מישהו אחר היה. שזר. שזר, סליחה. בצלאל הגיע לו אותה מסקנה כמוני. הוא אומר לי, נתי, מה אנחנו עושים פה בכלל? תראה את ה... זה הספסוף שמפחד כרגע שיהרגו אותו, אבל פרט לזה, אין לנו מה לעשות כאן. טוב, אבל זה חלב שנשפך. שלי לא הגיע, לא לעיתונות, מה שאמרתי, ולא הגיע לידיעתו של הרמטכ"ל, ואני לא חושב שהרמטכ"ל באותו זמן בכלל היה לו זמן להאזין לזה. הוא היה עסוק בדברים אחרים. באמת היה עסוק בדברים אחרים. שמע, הוא עבר תקופה קשה מאוד בכוננות, הרמטכ"ל, מי שהכניס לו את הנוקאוט היה בן גוריון, והוא נכנס למשבר, והוא יצא מהמשבר. הוא נכנס למשבר בגלל מה שבן גוריון אמר לו? לדעתי כן. לדעתי כשהוא חזר לבור, ואמר, הזקן אמר שאנחנו נמית אסון על מדינת ישראל. עכשיו אני לא יודע למה הזקן התכוון. האם הוא התנבא למה שאנחנו רואים היום? אני לא חושב. אני חושב שהוא חשב במונחים שתפסו את הקמת המדינה. אבל אמרו לו, אל תתקוף. ופה כל המטה הכללי לוחץ עליו לתקוף, ובצדק. טוב, נעזוב זה. חבר'ה, 12 וחצי, מה אתם אומרים? אתה קלה. אני מקבל את אגד 215 בגייסות השריון. מקום שבו הייתי קודם קצין אג"ם, ואנחנו מרחפים על העדים של מלחמת ששת הימים. גם הוא עדיין כולו מילואים או שהוא כבר מתחיל להיות מסגרות? לא, היה לו גדוד אחד סדיר, גדוד 404. זה שליש. הוא אגד משימתי, הוא עדיין לא אגד קבוע, אין חמישה גדודים ואין זו. הגדוד 404 כתוצאה מזה שהוא שייך לגייסות השריון, הוא גדוד סדיר. היו לי גם שני גדודים במחסני חירום. בסדר. גם לאגדים אחרים היו גדודים במחסני חירום. על כל פנים, אנחנו עכשיו עוסקים בסיכומים של מלחמת ששת הימים. והסיכומים הם כל הגלורי שיש. וטליק גם החליט שאנחנו נתחקר בהצלבה, זאת אומרת, אלה שנלחמו בצפון יתחקרו את הדרום, ואלה שנלחמו בדרום יתחקרו את הצפון, וחלק מהם יתחקרו את אנשי המרכז. זאת אומרת, שלא הצוותים יתחקרו את עצמם, זאת אומרת, אלא לעשות הצלבה. ואני הייתי צריך לתחקר את פלוגת הסיור של חטיבה 7. של אור יור. של אור יור, שכמעט נמחקה. אז עסקנו הרבה מאוד בתחקירים, בדוחות, דדו הביא יחידת הסרטה שלקחה את המפקדים הבכירים שהשתתפו במלחמה וצילמו אותנו ודיברנו. אז רגע, סליחה, אמרת קודם, הכל גלורי. היה פה עניין ענייני או רק איזה... לא, לא, היה בזה הרבה מאוד גלורי. אנשים דיברו במונחים של ניצחון. ועניינית. עכשיו, עניינית, אני רוצה להסתכל על זה מזווית ארטילרית עכשיו, ולא לדבר כרגע על רוח המפקדים של... כי בסיסמאות לא נגיע לכלום. ארטילריה, למעט האגד של ינקלה הקנין אצל אריק שרון, שפעל באמת כאגד, ונתן אימפקט
בכיבוש אבו הגלה, חזק מאוד, ומי שהיה סגן מפקד שלו, היה עמוס ברעם שהיה מפקד גדוד 155, באופן טבעי עשו אותו סגן מפקד האגד, כי לא היה אגד קבוע, זה היה אגד משימתי. הם קיבלו גם פלוגת טנקים, אני חושב שתאבטח אותם. לא היה להם עודף של פלוגות טנקים, כי נת כניר עם הגדוד שלו עשה איגוף מאחורי המתחם, אז לא נשארו הרבה טנקים לתת לזה, וחטיבת החי"ר הייתה צריכה את הטנקים שלה. נשאר מוטקה ציפורי עם חטיבה ממוקנת 14, שהיה לה גדוד טנקים אחד שרמן. אז פלוגה מהשרמנים האלה נתנו כחיפוי לארטילריה שנכנסה לדיונות שהיו צריכים לגרור את התותחים עם הטנקים על מנת שיגיעו לעמדות, וגם להבטח אותם מפני כוחות שעלולים לפשוט עליהם. למעט האגד הזה שירה באמת באופן מאוד מאוד אפקטיבי והשיג את המטרות שלו, בפיקוד צפון, אני יכול להתמקד רק בגזרה של חטיבה 8, לא יכולתי לשלוח מכתב התפארות הביתה. מפני שמפקד הקשה של בירו ירד מהמשחק בשלב קריטי. כן, אהוד. והאש שיועדה ושניתנה לו, שהייתה כל הסיוע שהיה לחטיבה 8, שלושה גדודים, לא הופעלה כראוי ולא נתנה את האימפקט שצריך, ועובדה שהגדוד כולו נשחק. זה היה גדוד מוקטן, אבל הוא נשחק. אני לא יכול לספר פה סיפורים שהארטילריה באמת באה לידי ביטוי בצורה כזאת או אחרת. המקום היחידי זה ינקלה הקנין ואריק שרון. ובמרחב של... אצל טליק אני לא יודע, אני באמת לא יודע. בסיכומים שהתנהלו במרחבים הפיקודיים למיניהם, הארטילריה לא קיבלה איזשהו ציון לשבח. למעט בפיקוד דרום, במקרה של אריק. והקנין. שבאמת הפעילו יפה מאוד את האש. עכשיו, אני גם לא יריתי יותר מדי פגזים, כי כבר הודיעו לנו שמלאי תחמושת קטן. וכשהגעתי לקונטרה, הגיע הליקופטר עם חיים בר-לב, שהיה סגן הרמטכ"ל, וישראל בן אמיתי, הכתמר, היה איתו, וחקה היה איתו, שהיה רמ"ח מבצעים. וישראל קורא לי ואומר לי, נתי, תפסיק לראות. אם אתה לא מוכרח, אל תירא, אין לנו תחמושת, גמרנו. וכשהגעתי לסיני, למלחמת ההתשה, התחילו ללחוץ עליי להקטין את הירי, כי אין תחמושת. אנחנו בששת הימים גמרנו מלאים של תחמושת בכמויות אדירות. אני לא יכול למדוד את האפקט, אני יכול למדוד את הכמות. אז זה מה שאמרו לי, אז יכול להיות שהייתה לנו כמות קטנה to begin with, אולי לא היה, אבל פקט. היו גם תחקירים ברמת מפקדת קצין תותחנים ראשי לסיכום המלחמה? לא זוכר, יכול להיות שהיו. אני לא זוכר. עכשיו, אני מניח שכן. אני באמת מניח שכן. לא חבורת טמבלים, אבל גם לא חיפשו שגיאות. תבין רגע, זה היה מלחמה עם ניצחון מהיר. וחיל האוויר הסתובב כמו טווסים, הם ניצחו את המלחמה. קיצורם של דברים, אני בגייסות השריון ולאט לאט מתפתחת מתיחות לאורך התעלה. ואז טליק קורא לברן, שהיה סגנו, לקצין המודיעין של הגייס, לעוזי אילם, שהיה איש מו"פ יבשה, לי ו...
ולגבי אמיר שהיה קצין אג"ם, ואומר לנו, חבר'ה, אתם יורדים להקים את המפקדה בסיני. עוד לא קראו לזה מפקדת הכוחות המשוריינים ולא מפקדת הכוחות הלא משוריינים, את המפקדה בסיני. ואנחנו יורדים ומתחילים לשבת על המפות, ומתגבשת אצל חיים ברלב הקונצפציה על קו המים, אבל היא עדיין לא קונצפציה שאנחנו יכולים ממנה לגזור מהלכים, והיא עדיין לא שולטת. אנחנו יורדים לחשוב, וחשבנו יותר במונחים של תצפיות. אז אני מרחיב את ה... לחדד את זה. הקונספציה של חיים ברלב, או שזאת החלטה מדינית שאתה תשב על קו המים? אני לא יודע. אנחנו קראנו לזה קו ברלב, וקו ברלב עמד אחריו בכוח. עכשיו, תמיד, הייתה התנגדות גם לקו הזה. זה לא בא בפני גולדה מאיר. זה לא בא בפני שר הביטחון. אני, אולי כן, אני לא יודע. אני יודע שאנחנו ירדנו בכדי לגבש שיטת הפעלה. איך לתפקד מול מצב שתקריות אש מתפתחות לאורך התעלה. זה כבר ב-68. זה 68. ואנחנו יושבים עוד בחדר של ברן ודנים, ואנחנו יוצאים לסיור ראשון שהיה בגזרת איסמעיליה, עד אפיר דן שם. ואני חוטף את כאב גב וטורף, ומעלים אותי בדקוטה לצפון, ואני מאושפז בבית חולים דונולו, ולא חשוב למה, זה לא משנה. קיבלתי מיטה צבאית בדונולו, מה שלא היה לו אף פעם מיטות צבאיות. ואני שוכב, לא רציתי לעבור ניתוח, אז אני שוכב במתיחה. מתיחה, אני רק אתאר אותה ונדלג עליה, כי שמה, זה שתי רגליים קשורות לגלגלת, שבאחוריה שוקל 7 קילו על כל רגל, ופעם בשעה באים ומשחררים אותך ל10 דקות, מעלים אותך לתחילת המיטה, וכשאתה גומר את השעה הבאה, אתה בסוף המיטה, כי זה מושך אותך. וככה זה גם בלילה וגם ביום. בקיצור, שכבתי בבית חולים כ3 שבועות, ואחרי זה הייתי צריך ללכת לפיזיותרפיה, עשיתי פיזיותרפיה. בינתיים, מה עושים עם מפקדת הכוחות המשוריינים בסיני? אז מחליטים, זה לא יפה לומר, אבל מחליטים שיהודה נאות, שהיה מפקד בה"ד 9, אלוף משנה בדרגה, בחיל התותחנים, היה אז אלוף משנה 1 בדרגה, כי את הקצין תותחנים ראשי כבר עלה לתת אלוף. אז היה אלוף משנה 1. וכשברוכין בא לחיים ברלב ואמר לו, תשמע, יש לי אלוף משנה 1 ו-24 סגני אלופים, איך הם יראו את הקידום שלהם? אז הוא אומר, אז אני אוריד לך את התקנים של הסגני אלופים, הוא אומר, אז יהיה הרבה יותר פשוט. זו התשובה שקיבל ברוכין, מחיים ברלב. זה בכדי שתבין איפה מעמד החיל, חיל התותחנים, בתפיסה הפלמחית של הנהגת הצבא. ואני שוכב בבית חולים, ואז אריה לוי אמר, בוא נוריד את ברוכין, שהוא אלוף משנה בדרגה, לתפקיד של נעתי שהיה מיועד לקבל אלוף משנה, ואני אקבל את בעת, אני אריה לוי אקבל את בעת 9, ואז יהיו לנו 2 אלופי משנה בחיל, ליצור תקדים. אז ברוכין אומר, אז אני אקח את נעתי שיהיה הסגן. הוא אומר, אל תיקח את נעתי שיהיה הסגן, אריה מסביר לו, כי נעתי יקלקל את מערכת היחסים עם המטה הכללי.
כי? עם המטה הכללי. כי? בלי כי. מה נעתי בנוי לקלקל יחסים? מה? תשאל את אריה לוי, למה אתה שואל אותי? טוב. וזה מי מספר לי, יהודה נאות, בא לבקר אותי כחבר. אני מרים טלפון לטליק. וטליק בא לבקר אותי. הוא לא יזם ביקור אצלי, זאת אומרת, אני לא עניינתי אותו לצורך ביקור, אני לא הייתי ברמה של האהובים אצלו בגייס, כי היו לו עוד שניים, שלושה שהוא אהב, אז להם היה מותר הכל. והוא בא לבקר אותי, שמע את הסיפור שלי ואמר לי, תשמע, אתה תדאג לבריאות, אני אדאג לך. בוא נתחלק בעבודה. כי אתה לעצמך לא יכול לדאוג עכשיו כלום, רק לבריאות שלך תדאג. כנראה שבכל זאת הוא קצת אהב אותך. כנראה. ואז בא דיון שיבוצים במטה הכללי, וחיים ולב שואל את ראש אכ"א, מה נעשה עם נעתי? נעתי צריך להיות אלוף משנה וצריך תפקיד, אבל הוא לא בריא. אז ראש אכ"א מציע לו שאני אהיה מפקד הגדנ"ע. וחמלים אומר, בסדר. טלי קפץ ואמר, אתם מטורפים. אתם לוקחים מישהו שצריך להיות קצין תותחנים ראשי, ובונים אותו כל השנים בכדי שיהיה קצין תותחנים ראשי, ועכשיו אתם עושים אותו מפקד הגדנ"ע. זה המיצוי האופטימלי של תקנון כוח אדם פיקודי אצלנו? על גופתי, הוא אומר. הוא איש גסות שריון, הוא מיועד להיות כתמר, שום גדנ"ע. אז חיים מסכם שראש אכ"א ימצא מישהו לפקד על הגדנ"ע, לפחות ברמה של נעתי. הפכתי להיות כבר, מה שנקרא, בנצ'מרק למפקד גדנ"ע. בקיצור, אני מחלים מבית החולים. כמה זמן האשפוז הזה היה? היה חודשיים וחצי. בינתיים, החגיגה בסיני מתגברת. מסלימה. ויהודה נאות, מפקד הכוח אז כבר צ'יץ', ויהודה נאות עם צ'יץ' לא מסתדר. אני חושב באשמת צ'יץ', אבל לא חשוב. הוא לא יסתדר איתו. ויהודה התחיל לסבול גם מבעיות בריאות של... שכשאתה לא מסתדר בעבודה, פתאום צצות לך מחלות. אז מחלות אמת, לא שקר. ואז אני בא מוזמן לרעיון אצל הרמטכ"ל, וחיים שואל אותי, תגיד לי נתי, אתה הרופא הכי טוב של עצמך, אני לא אשאל אף רופא אחר. אתה מסוגל לרדת לסיני או לא? אם לא, יש לך פה תפקיד של אלוף משנה בצבא. אם כן, אתה יורד לסיני. אמרתי לו, אני מסוגל. ואז הוא אומר לי, סע הביתה, אתה מוצב למפקדת הכוחות המשוריינים בסיני. אני בא, ובאותו ערב אני מקבל טלפון מהלשכה של שייקי גביש, אלוף פיקוד דרום. הוא אומר לי, הרלש, תשמע, מחר בבוקר תתייצב בשדה התעופה בבן גוריון, תחכה לכם טיסה שתוריד אותך לסיני. יהיה לך שם כרטיס טיסה ואתה תעשה סיני. ואני יורד לסיני, סגן מפקד הכוח זה מוסה פלד, מפקד הכוח בסיני לצ'יץ', ואני בא להחליף את יהודה, ויהודה עשה שם עבודה נהדרת, באמת עבודה נהדרת. גם בחלוקת המשאבים לגבי איפה הארטילריה בקו, גם דרך החתם שהלכה מצפון לדרום לכל הדרך, ותחזקה ואפשרה לתחזק את יחידות חתם. כל הקונצפציה של ההפעלה, יהודה גיבש. יהודה עשה עבודה באמת טובה. ואני יורד
נדמה לי במאי זה היה? 68. 68, וזה ערב הפעלת חיל האוויר בתעלה, פעם ראשונה מאז מלחמת ששת הימים, במבצע בוקסר. ואני יורד למטה, ובא מבצע בוקסר, ואנחנו יושבים בחיל אוויר ומתכננים על מה, איזה מטרות אני יורה, ושהמסלולי ירי שלי לא יפריעו לגיחות שלהם, ואנחנו עולים למבצעים אוויר, ואנחנו יושבים שם באוויר שלוש, ומתכננים ביחד, ויורדים במטוס בלילה, ולמחרת מפעילים. בקיצור, אנחנו מרגישים שאנחנו עושים דבר גדול. זה פעם ראשונה שאתה מתעסק עם חיל אוויר בתאומים כאלה, או שאתה כבר מכיר את זה? לא, פעם ראשונה בקנה מידה כזה. הורידו לי, היה לי בערך 6 או 7 גדודי ארטילריה למבצע הזה. הורידו גדודי ארטילריה מכמה שרק אפשר, כולל מילואים. גם מפיקוד צפון וגם, בקיצור, היה לי כוח אש, והבעיה הייתה בחירת מטרות, וזה עוד היה בתקופה שצילמנו בצד השני של התעלה, עוד לפני שהם הכניסו את ה-SA2. ואנחנו יושבים לתכנן את המבצע, את מבצע בוקסר, ואנחנו מממשים את מבצע בוקסר. תשאל אותי אם מבצע בוקסר יצר שינוי בקונספציה מצרית? לא. תגיד לנו מילה מה הוא מבצע בוקסר. הכנסת חיל האוויר לתקיפת מטרות מעבר לתעלה. בטווח הקרוב או גם עומק? גם עומק. עומק, לא הפציצו בקהיר, אני אומר לך, מתייחס לגזרת התעלה. אז בגזרת התעלה יש עומק. אני אתן לך דוגמה. הארטילריה הרגה את הרמטכ"ל המצרי. במקרה, לא שאני אמרתי צריך להרוג את הרמטכ"ל המצרי ומיד יצא פגז והרג אותו. זה לא עובד ככה. אנחנו ירינו על מפקדת דיוויזיה. עכשיו, את מפקדת הדיוויזיה איתרנו בצלצומי אוויר. ירינו על מפקדת הדיוויזיה, במקרה הרמטכ"ל המצרי ביקר שם ונהרג. מה אפשר לעשות? טפלק. קנה על קנה. כמה קנים ישראל הם עומדים לעומת כמה קנים ישראל? אין מה להשוות, זה יחד של 1-10. זו דוקטרינה סובייטית, שאש ארטילרית זה הדבר המרכזי. דרך אגב, אתה רואה את זה באוקראינה היום. אש ארטילרית זה הדבר המרכזי. וזה נשאר ככה לאורך כל התשעה 1-10? לא, זה היה הרבה יותר גרוע. כי אני נשארתי בסוף עם 2 גדודים בקו. 2 גדודים. זה 6 צוללות בקו, מול 10 צוללות בצד השני. מכל מיני סוגים, מכל מיני מינים, בכל מיני טווחים. את הנברונים קבע יהודה נאות. וגם את טמפו, את המוצב הצפוני מול פורט סעיד, עם טנק הסטלין בפנים, גם כן קבע יהודה נאות. אני קיבלתי את זה מוכן. עכשיו באה בעיית ההפעלה. ובעיית ההפעלה הייתה אפקטיבית עד לשלב שמטסי אוויר לא יכלו לעלות לאוויר כי הפילו אותם. וברגע שהפילו לי מטס אוויר ודפקו גם את המטוס הקל, שני חבר'ה חזרו בשלום, לא זה, אבל אחד צנח ואחד נחת, אבל חזרו בשלום. כל זמן שהם היו באוויר יכולנו לראות על מטרות, הייתי אומר, בעומק של 3-5 קילומטר. ראינו. בזווית אלכסונית, אבל ראינו. האם זיהינו נכון או לא זיהינו נכון, זה לא העיקר. העיקר ראינו מטרות וירינו עליהן. ברגע שלא יכולנו לעלות עם מטסי אוויר למעלה, אז נשאלנו רק על צילומי האוויר של חיל האוויר. וגם איכות הצילומים ירדה, ותדירות הצילומים ירדה בגלל הסיכון של הכנסת אחרי מבצע בוקסר, המצרים הכניסו טילי נ"מ בכמות, והרוסים תמכו בהם בתחום הזה. ומרגע זה והלאה, אנחנו חיים בסיני, במה שנקרא, תקופת עיוורון. אתה רואה רק מה שמישהו שזוחל על קצה הסוללה עם משקפת רואה. או מישהו שיוצא מעמדת הצפית של מעוז,
מסתכל לצד השני ורואה. צ'יץ' ואריק אולי דנים באיך לשקר את הבתי הכללי ולרוקן חלק מהמעוזים בתוכן, מה שהוא עשה דרך אגב, וטוב שהוא עשה. פור דרקורד, נתי, לא היה קצין ארטילריה בצהל עד אותו יום שהפעיל כמויות ארטילריה בצורה כזאת כמוך אז בתעלה? אני לא בטוח. איפה כן? אני לא בטוח. אני לא יודע, הייתה תקופה, היו תקריות בפיקוד צפון שארטילריה הגיבה באש בייחוד על סוללות סוריות. הבעיה בסיני התחילה להיות שלא ראינו מטרות. והיינו יורים ברמת ודאות נמוכה, שזה אפקטיבי. אבל היינו יורים כי הרגשנו חובה להגיב על ירי מצרי. אז רגע, יש פה בעצם הכפלה. אתה גם לא יורה על בטוח ואתה גם עם מיעוט קנים. פעלה היא הרבה יותר קשה. כי בשלב מסוים, יותר מאוחר, הרמטכ"ל יורד לדיון מטה באוגדה וקוראים לי ושואל אותי, חיים ברלב, כמה פגזים ביום אתה יורה? אני אומר לו, אני יורה, יש לי מכסה של 30 כדור ליום. אז הוא אומר לי, נתי, אני מוריד לך את זה לעשרה. אין לנו תחמושת, המחסנים מתרוקנים. אתם יורים ויורים, וזה לא מתמלא. אז מעכשיו אתה יורה עשרה. אין לי מה להתווכח. האפקטיביות של עשרה ושל 30 היא אותו דבר. בגזרה כזאת, בחייך. הייתה תקופה שיריתי 300 כדור ליום. זה גם כן כלום. אבל... אם אתה יודע על מה אתה יורה, אני גם היום לא יודע על מה אני יורה כל כך, אז לא אכפת לי לא לראות. אבל יש גם אקט מורלי של לא לראות. לומר לך את האמת, היו לי כמה בעיות. הבעיה המרכזית היה המורל של החיילים. החיילים חיו אצלי בדיונות. ולא חשוב שהרמטכ"ל הקפיד מאוד שהם יקבלו דואר פעמיים בשבוע ושהם יראו סרט בתוך GMC בחמסין הנוראי פעם בשבוע. היו צריכים להוציא אותם שלא ימותו מהזעה. העיקר, ולא משנה שהיו ארגזי קרח עם צינורות שהביאו מים קרים לכל חייל, יכול היה לשתות. ושקם הגיע פעם בשבוע לפחות, או פעמיים. ועיתונים כל יום, ודואר כל יום. תשמע, תנאי שירות, אתה שומע, חוץ ממוזיקה מזרחית, היה שם הכל. וכל כמה זמן יוצא הבית לחייל? רגע. אני כבר לא זוכר, אבל זה לא לעיתים קרובות. זה לא לעיתים קרובות. אבל, אני אתן לך דוגמה. מגיע הרמטכ"ל לביקור באחת הסוללות, בגזרה המרכזית, שואל את החיילים, האם זה מגיע וזה מגיע וזה מגיע, הכל מגיע. שואל, מה הייתם רוצים משהו מיוחד? אז קם אחד החיילים. הוא אומר לו, המפקד, אם אתה יכול לסדר לי פה מטר מרובע של דשא, זה מה שחסר לנו. הוא אמר את הכל. החבר'ה נהיו בדואים, אני מודיע לך, החיים בדיונות, אפילו אם אתה יוצא שבוע על שלושה שבועות, אבל שלושה שבועות אתה חי, אתה קם בבוקר, זה הדיונה מחייכת אליך, ובלילה היא מחייכת אליך עוד פעם. שאומרים לי שחייל יראה סרט פעם בשבוע, אתה לא יודע מה זה, בטמפרטורה של 30 וכמה מעלות, לשבת ב-GMC סגור, אתה שומע? ביום לראות סרט ולצאת החוצה בכדי לנשום. זה בחייך, זה... אבל ככה חיינו, וירינו מעט מאוד, ובסוף הייתה לנו עוד תופעה קשה מאוד. תלחץ למטה ותדחוף את הדלת.
עכשיו תשתעל לכיוון השכנה הזאת, לא לשכנה הזאת, לשכנה הזאת. זה מוקלט. טוב מאוד. העיקר. הייתה לנו בעיה שיום אחד החלטנו לדעת איך האש אפקטיבית, האם היא בכלל יש לה אפקט. ואז החלטנו להרים תצפית אוויר בשטח שלנו בעומק, אבל שתעלה למעלה ונראה על מטרה יחסית קרובה שהוא יוכל לראות אותה. ואני אעמוד בעמדה ואבדוק את הכוונות ואראה שהכוונות באמת מכוונות כמו שצריך, ושעושים סדרת כינון כמו שצריך. וקיבלנו... אתה מפקד אגד, כן, יורד לרמת... כן, חפית, כן, כן, בודק את הכוונת של כל תותח. אני בודק את זה, כי למה? כי אנחנו רוצים לקבל תמונה אמיתית של הפיזור בשטח, ואנחנו רואים פיזור משוגע. פיזור משוגע. הבדלים של 200 מטר בין תותח אחד לתותח שני באותה סוללה בקו האש, זאת אומרת שמהירות הלואה פה משחקת תפקיד, יש פה בעיה. ואנחנו מורידים את חיל חימוש שיבדוק לנו, והם אומרים לי, אתה כבר לא יורה 155 מילימטר, אתה יורה 157 מילימטר. זה לא פלא שהאש מתפזרת איך שהיא רוצה. ואז אנחנו מתחילים להחליף קנים. זה הכל דברים שכתובים בכל החוברות. הדרכה של חיל התותחנים, האנגלי, האמריקאי, הצרפתי והיהודי. אבל פעם ראשונה שאנחנו נתקלים ברמת שחיקה של פוסט ששת הימים, וכמות האש שירינו, ובהתחלה ירינו המון, אז אלפי פגזים. טכנית, אתה יכול להחליף קנה כזה בשטח? כן, אני יכול להחליף קנה בשטח. קיצורם של דברים, אנחנו מתחילים להתמודד עם בעיות עומק. אני אומר את זה, כשאני אגיע לתפקיד כתמר, צריך לפתור אותם. זה לא להגיד יש בעיה, צריך לפתור אותם. אז אני ניגש שוב פעם לעניין המנטלי, סליחה, נתי, אני ארחיב את זה. האנשים שהיו בתעלה מספרים על העניין שאנחנו בתעלה במלחמה, אנחנו נוסעים 5 שעות, מגיעים, מה שקוראים, לעורף לתל אביב, וזה עולם אחר לגמרי. אתה נתקלת בקוטביות הזאת? כן, אני אגיד לך, וגם הסברנו אותה לחיילים. אמרנו להם, אנחנו צריכים להיות פה, בגלל שבתל אביב ימשיכו לחיות. אם לא נהיה פה, תל אביב לא יחיו. אבל כשהיו מזיקים אותי פעם, בלילה הייתי בא הביתה, והיו אומרים לי, תעלה מיד, אז היה על מטוס קל, הייתי עולה בשדה דוב. כשאתה בבית, בתפקיד הזה, אתה כבר עם טלפון? בבית? איזה טלפון? טלפון בבית, כן. טלפון בבית, כן. טלפון חוגה בבית. כן. שחיכו לו עד 5 שנים אם לא היית בצבא. אנחנו היו אומרים לי, צא לשדה דוב, מחכה לך טיסה חזרה לסיני. הייתי מגיע הביתה ליום שישי, לוויקנד, כן? אשתי כבר הייתה אומרת לי, תחזור חזרה לשדה דוב. אז היינו טסים בנתיב תובלה, ונתיב תובלה עובר לאורך חוף הים עד בערך אשקלון, ושם הוא שובר שמאלה לכיוון סיני. אתה עובר לאורך החוף מנמל תל אביב, כשאתה היית במריא, כן? מנמל תל אביב, והיית מגיע עד אשקלון, הכל שמח ותאורה ומכוניות והעולם חי, ואתה נכנס לתוך סיני ואתה במדבר. חיילים הבינו את זה, קצינים זה, הבינו את זה, הסברנו את זה, ואמרנו להם, חבר'ה, בכדי שעם ישראל יוכל לחיות, אנחנו צריכים להיות פה. אתה מתאר מציאות שמבחינתך, כמפקד האגד הארטילרי, אני שומע שיש הרבה סוג של תסכול בתוך התפקיד הזה. המון, המון. ברגע שאומרים לך שאתה לא יכול לפעול כי אין תחמושת בארץ, ואני לא שואל את חיים ברלב מי לא מייצר תחמושת, טס, סולטם, מי לא מייצר תחמושת? למה לא קונים בארצות הברית תחמושת? אני לא שואל אותו את השאלות האלה, זה לא תפקידי. יש איזה קצין תותחנים ראשי, יש איזה ראש אגה, שישאלו את השאלות. אני יודע מה אני מקבל, אני מקבל לירי בדיחה. חיינו על 10 פגזים ליום, זה באמת בדיחה. בקיצור, זה הולך ודועך מבחינת ההפעלה, אבל הרבה מאוד לקחים נמדדו.
נלמדו לקחים שלמעשה שכל מה שכתוב בחוברת צריך לממש. לדוגמה, תותח שוטט. תותח שוטט זה דבר שידוע. לא המצאנו אותו בסיני, אבל לא השתמשנו בו. ובבתשה השתמשנו בו. אז תתחיל לנו שהציבור, מה זה תותח שוטט? תותח שוטט זה תותח שאני מוציא אותו החוצה מהעמדה, שולח אותו לטווח סביר, נותן לו לטווח את המטרה. האויב מעקן אותו וירצה לפתוח עליו באש, אבל את האש לתכלית על המטרה יירה הגדוד, שעד עכשיו האויב עוד לא עיקן אותו. הוא עיקן את התותח הבודד, ואחר כך הם מתחברים. זה לא משנה כרגע איך זה... הבעיה היא לגרום לדילול אפקט האש מנגד. זה נתתי דוגמה. דוגמה שנייה, היות ולא יכולנו לבצע, ניתוח, עדכון מהירויות לא. כי עדכון מהירויות לא, ישנה טכניקה מודרנית וישנה טכניקה ישנה. הישנה היא בירי. אתה מבצע ירי, אתה מבצע מדידות, לאן הירי הגיע ולאן שלחת אותו ודדלת בין מה ששלחת אותו. אז צריך מזה לפרק את מזג האוויר וכיוון הרוח וכל הצרות שבעולם, ומה שנשאר לך זה פערים במהירות לא, בין התקן של המהירות לא לבין בפועל מהירות לא. את זה מבצעים בירי, לא יכולנו בסיני לבצע את זה בירי. לא, לא היו לנו את התנאים האלה. אז החלפנו קדים. באנו ומדדנו את הקדח באופן מכני. זו מדידה מאוד שטחית, אבל היא עדיפה על כלום. אז בעצם... כקצין תותחנים ראשי, דאגתי שעל כל תותח יהיה מדבירות לו. אז בעצם האם ככל שהתעצמה מלחמת ההתשה, בעצם הזמינות של האש הארטילרית ירדה? גם התצפית על מטרות ירדה. גם איכות המטרות ירדה. זאת אומרת, בוא נגיד שהיה לי המון פגזים, על מה הייתי רואה אותם? רק על מה שראית בעין, וזה מוגבל לטווח, וזה לא כל כך מדויק. מצב קשה וחסר תכלית. הבעיה המרכזית היא חוסר התכלית. ואני לא רוצה לעסוק בדרג המדיני. שרוג'רס הציע או ישראל הפסקת אש ביולי 70. אני לא יודע איך ישראל הגיע, אני יכול להגיד לך שהפסקת האש הייתה מאוד אפקטיבית, היא רק לא נוצלה נכון בהמשך. דרך אגב, מלחמת התשה הייתה מלחמה מיותרת, חסרת תכלית, מפני שההיגיון של דין קו המים כדין פתח תקווה זה קשקוש, זה היה מיותר, זה תמיד קיבוץ דן לא זהה לקו המים בתעלה. אם קיבוץ דן יכבש זה סיפור אחד, ואם 200 מטר מהצד השני של התעלה יכבשו ונהדוף אותם, לא קרה כלום. לכן כל הקונספציה הביאה למצב הזה. כי הקונספציה הייתה הצמדות לקו המים. עכשיו אני לא רוצה להתווכח על זה. זה לא מעניין. מה שמעניין שלמעשה כשהפסקת האש באה, זה היה במקום ובזמן. מלחמת ההתשה הייתה מלחמה מיותרת, שלא הוליכה לשום מקום כי לא יכלה להביא להכרעה בשום מצב. מתי דן לנר הופך למפקד האוגדה? לקראת יוני, אני חושב. משהו כזה. לקראת הסוף. לקראת הסוף. אתה מוכן להגיד כמה דברים על האלוף דן לנר? תמיד. אני מאחל לכל מי שיוצא למלחמה שיהיה לו מפקד כזה.
שא' לא נכנס ללחצים ולא נשבר ולא מתעצבן. בן אדם שקט, שקול, נעים הליכות, מפקד כשצריך. אני אישית אהבתי אותו מאוד. ושאלתי. איש מקסים, אותו דבר. לא, אין איש שיגיד עליו מילה רע. אני לא ראיתי אחד שיצר נגדו איזושהי... והייתה לו ביקורת. תאמין לי שהייתה לו ביקורת. והדבר הכי לזכותו זה שאריק שנא אותו. כן? זה כבר אינדיקציה חיובית. אני גומר ואני עולה צפונה, ואני ראש מחלקת תורת לחימה. אני מחליף את ינקלה הקנין במהד, ינקלה הקנין מחליף אותי באגד 209, אבל לפני שאני עוזב, אני רוצה לגעת בעוד נקודה אחת ואחרי זה נפסיק היום. אוגדה 252 הופכת להיות אוגדה קבועה. ופעם ראשונה מדברים איתנו במונחים של אוגדה קבועה ואגד קבוע. זאת אומרת, זה לא אוגדה משימתית שהיום היא עם החטיבה הזו, החטיבות האלה, ומחר עם חטיבות אחרות. אלא זו לא רק מעטפת, זה מפקדה אורגנית, יש לה את היחידות הקבועות שלה, כולל יחידות התחזוקה שלה, וכולל אגד ארטילרי. ואנחנו מבצעים תרגיל אוגדתי, כשחטיבה 7 מחליפה בקו, אנחנו מוציאים את החטיבות מהקו, ואת החטיבה שבקו, החטיבה בעורף, ואנחנו עושים תרגיל אוגדתי מלא בסיני. עם אגד ארטילרי מלא בסיני. תרגיל מעייף, ארוך, הרבה אבק, אבל מתרגלים פעם ראשונה אוגדה קבועה. ובמטה האוגדה כמעט קשה להבחין בהבדלים, כי המטה תמיד היה מעטה קבוע, מעטפת קבועה. אבל באינטראקציה עם החטיבות זה כבר היה, אנחנו שייכים ל... אבל לפעם ראשונה תרגלו אוגדה וקבעו שיש אוגדות קבועות וזה הדגם, ועשינו תרגיל אוגדתי כזה. אז היה לי חלק גם במה שנקרא האגד הארטילרי הראשון כאגד קבוע ואוגדה קבועה. אני אחזור לזה כקטמר על הנושא של אגד ארטילרי קבוע. אוקיי? Okay. אז זה מה שיש לי לומר על מלחמת ההתשה, מלחמה מחורבנת, חסרת תכלית. שהייתה צריכה להוליך להישגים בשלב מוקדם מאוד. ברור, תמורת שיחה ודיבור. אני לא נכנס לזה, אני גומר את זה, אני עובר למעד. במעד עסקנו בייחוד בתורת הצליחה. זה מה שהנחה אותנו דדו, וזה מה שהנחה אותנו חקה. חקה היה ראש מעט. אני הייתי ראש מעט טול, והיינו צריכים לפתח את התורה של צליחת התעלה. כולל קביעה סכמטית של מבנה הכוח, ואיך הוא ניגש לתעלה, ואיפה ממוקם ההנדסה, ואיפה ממוקמים הטנקים, ומי סוחב את גשר הגלילים, ומי לא סוחב את גשר הגלילים. הצליחה הייתה האירוע המרכזי של 73. אני חושב שאם אתה מנתח את רמת הגולן, אז אתה רואה שהאירועים המרכזיים בהם יצירת סכנה מיידית. בלי קשר לפקודות הסוריות, שאני לא הבנתי אותן ואני לא מבין אותן עד היום. אבל הסכנה האמיתית הייתה רמת הגולן, ולא מצרים. בייחוד שברמת הגולן היה איום מיידי על אזור טבריה והכינרת. אבל איום מיידי, זה לא פשוט. בסיני, אני לא יודע באיזה שלב התוכניות היו ידועות למפקדים הבכירים,
אבל המצרים לא התכוונו להתקדם יותר מ-10 קילומטר. דרך אגב, התוכנית הזו הייתה ידועה לצהל, האם היא הייתה ידועה גם למערכת הפוליטית והצבאית העליונה בזמן? אני לא יודע. אני לא יודע, אני יכול לשאול היום את אלה שהיו אז בלשכת הרמטכ"ל, אני יכול לשאול את מזכירו של הרמטכ"ל, בסדר? את גדי זוהר. את אבנר שלם. כן, גם את אבנר שלם. האם הם ידעו שהמצרים החליטו לא לחרוג מ-10 קילומטר, להגיע עד למעברים ולא לכבוש את המעברים? בעובדה הם לא עשו את זה. מה בהתשה עוזר או מפריע לאחר מכן ליום כיפור? אין קשר. אני מנתק את עצמי כרגע מהתפקיד של ראש מטה פיקוד דרום, שנחזור אליו יותר מאוחר. אבל אצל אלוף פיקוד דרום, לא של המלחמה, אלא לפניו אריק, כל בוקר הוא היה בודק איפה נמצא ציוד הצליחה המצרי. עכשיו, מדוע? כי ברגע שציוד הצליחה המצרי נכנס למחפורות ליד התעלה, אין יותר התראה. לא יכול לקרות שום דבר בשטח שיגיד לך הם הולכים לפרוץ במלחמה. אין לך התראה, בכלל. לכן, אם יש קשר בין יום כיפור ומלחמת ההתשה, זה איך נתפסה הקונספציה של קו המים בעיני המטה הכללי, בעיני שר הביטחון מוישה דיין, ובעיניו של אלוף פיקוד הדרום, גרודיש. אם אריק היה אלוף פיקוד דרום, המעוזים היו מפונים ביום הראשון. אני לא יכול לדבר, הוא מת האיש, אני יכול לדבר בשמו, אבל אני יכול לומר לך, מכל השיחות שהיו לי איתו ומכל הפעולות שהוא עשה, הוא רוקן יותר מ-50% מהמעוזים. בכל מקום שהיו 3 מעוזים כמתחם, הוא רוקן 2, בכוונה תחילה, בניגוד לפקודות המטה הכללי. נתגבשה אצל אלוף פיקוד הדרום החדש קונצפציה שמערבבת חשיבה מלחמתית עם תעסוקה מבצעית, וזה לא הולך ביחד. אני לא יודע להשוות בין גורודיש לאריק. דבר אחד אני יכול להגיד לך, זה מקליט? מקליט. אז אני לא אגיד. נתי שרוני, סוף חלק שני. חלק שלישי יעסוק במלחמת יום הכיפורים.